בוקר טוב עם ישראל היקר, האולפן הפתוח, תוכנית הבוקר של ערוץ 20. אנחנו כאן יוצאים לדרך עם תוכנית נוספת. בוקר טוב דרור קפח שלצידי כאן. בוקר טוב בועז, בוקר טוב עם ישראל. עם ישראל, אתה יודע, בוקר פחות טוב ענייני קורונה, נדבר על זה, ואני, אבל אתה יודע, אם כבר קורונה, משרד הבריאות, אני חייב איזה הערה, אתה יודע למי? לעצמנו. אני שומע גם בחדשות את שי במבזק, שי היקר שלנו, ואחרים, זה כולם חוטאים בזה. משרד הבריאות הישראלי, כאילו מה אנחנו, סוריה? אנחנו צריכים, המשרד הבריאות שלנו. ככה אנחנו צריכים להגיד. משרד הבריאות. אתה יודע, פעם היו כותבים, כוחותינו חזרו בשלום, כוחותינו חיסלו מחבל. היום זה צהל חסר. הלו, זה אם אתה קורא איפה שאתה קורא, אבל אם תקרא 04, ערוץ 20, זה כוחותינו, חיילינו. נכון. וגם להם זה כבר מתחיל להיכנס לאט-לאט, כי מבינים שאי אפשר אחר. אבל גם באותם מקומות שהיום קוראים לזה צהל, או יחידה של צהל, גם שם פעם, וכואב מה שקרה להם. טוב, הם נשארו גבעת חלפון, אנחנו התקדמנו, או החזרנו עטרה ליושנה, צריך לומר. אז בוקר מעניין יהיה כאן בערוץ 20, תוכנית האולפן הפתוח שמשודרת גם בפייסבוק, בתקווה שנפתח כבר, עוד מעט נבדוק, וגם, הנה, גם בפייסבוקים של ערוץ 20, גם בפייסבוקים של, בפייסבוק של 0404, המספר שלנו על המסך, לתגובות לתוכנית הזאת, לא ליתר התוכניות של ערוץ 20, לתוכנית הזאת, חשוב שתדעו, זה הוואטסאפ גם האדום שלנו, אבל זה הוואטסאפ לתגובות בתוכנית הזאת, יחד עם התגובות שלכם כאן בתוכנית. אחלה תוכנית השירה, הכנו כאן דרור, יהיה איתנו בהמשך יושב ראש הכנסת יריב לוין, שאני חושב שאתה מסכים איתי שפוליטיקאי, אתה יודע מה, המילה פוליטיקאי לא מתאימה לו. לגמרי, אחד האנשים האיכותיים, השקטים, אתה יודע, לא תשמע אותו יותר מדי מתלהם, בעל עומק אינטלקטואלי מאוד מאוד עמוק, וגם עושה דברים, תשמע, אנשים מהסוג הזה, אנחנו רוצים בפוליטיקה, אנחנו רוצים שיהיו בפרלמנט שלנו, וכן ירבו אנשים כמוהו. כן, איש כמוהו שצריך להיות לטעמי שר המשפטים, אתה זוכר? הלוואי. כשהייתה ממשלה ברווזית צולעת, אז הוא לא רצה להיות שר משפטים לתקופה קצרה, וכמה שהוא צדק. אתה יודע, אני זוכר שאז דובר שסמוטריץ' רצה ונלחם על זה משרד המשפטים, וכל אתה יודע, כל השמאל הזדעק, איך סמוטריץ' במשפטים? ואמרתי להם, תקשיבו, כאילו, האלטרנטיבה זה או יריב לוין, ומבחינתכם, מבחינת מערכת המשפט, עדיף שסמוטריץ' יהיה ולא יריב לוין. אז זה אומר הכל. בהחלט, אז עוד מעט אנחנו נתעדכן גם בקורונה, גם בחדשות האחרונות בפוליטיקה, אבל גם נעסוק דרור, אחר כך קצת אני ואתה נדבר על הנושא של להסביר לציבור כאן מה קורה בארצות הברית, הדרמה הזאת הגדולה בג'ורג'יה, וצריך רק לומר כמשפט אחד, שלא יתבלבלו כל מיני כאלה שקוראים בכל מיני כאלה שמפרסמים קונספירציות שטראמפ יישאר הנשיא, זה לא העניין. העניין הוא האם ביידן יהיה ברווז צולע, כמו שמכנים את זה בארצות הברית, כזה שיכול למשול ולהעביר חוקים, החלטות, או יהיה נשיא שלא יכול לעשות את הדברים האלה, זה הכל תלוי אם זה בסנאט, רוב רפובליקני, דמוקרטי, נעסוק בזה בהמשך, אבל זה עכשיו, בין שני לשלישי, מה שנקרא, שזה עכשיו הבחירות האלה בג'ורג'יה, ואנחנו נתעדכן ונעסוק גם בנושא הזה. צריך להעביר שזה בחירות לסנאט, על סנאטורים, זה לא קשור לנשיאות בשום צורה. כן, אבל צריך רוב, אם אתה נשיא, אם אתה יכול, או שתהיה לך כהונה כמו של החצי הראשון של, החצי של אובמה, שלא יכל לעשות הרבה. וכאן זה נראה הרבה יותר אפילו רציני, וזה אולי, זה משהו, זה ניצחון קטן ומתוק אולי שיש של טראמפ, ואתה יודע מה? גם שלנו, כי אנחנו צריכים את זה לא פחות כאן, אבל שוב, ביידן הוא נשיא ארצות הברית, הוא יהיה נשיא, בכל מקרה, השאלה באיזו דרך, עם כוח או בלי כוח, אנחנו נעסוק טיפה בזה גם בהמשך, וגם הערב בסיפור המרכזי, נעשה דיון גם בנושא הזה, אז כדאי שתעקבו, ועוד הרבה הרבה נושאים מעניינים. ועכשיו לאליל ביטון רוזן שלנו, בוקר טוב. בוקר אור בועז, בוקר אור דרור. בוקר אור אליל. אז עם הבוקר שלנו אנחנו מקבלים בוקר חושך, מה שנקרא, מנתוני הקורונה, זה כבר מחזיר אותנו באמת למספרים הגבוהים שהכרנו בתחילת הדרך. כן, בועז, אני יכול להגיד שזה לא רק מחזיר אותנו למספרים שהכרנו בתחילת הדרך, בוקר בהחלט קשה. אנחנו תוך ימים ספורים נגיע למספרים הקשים ביותר שהיינו מאז פרצה נגיף הקורונה ארור, ובסופו של דבר אנחנו לא יכולים שלא לשאול שאלות מאוד מאוד קשות דווקא הבוקר, איך כבר במשך מספר שבועות בכירי משרד הבריאות, אנשי המקצוע הטובים שיש למדינת ישראל,
מטריעים מעל כל בימה אפשרית על מצב שנגיע, ואנשים פשוט מסרבים לקבל, גם בקבינט הקורונה, כדוגמת יואב גלנט שהתעקש על פתיחת מערכת החינוך, וגם אנשים כמו אלי אבידר ויפעת שאשא ביטון בקבינט קורונה מאולתר, והיום אנחנו אומרים 8,300 חולים חדשים, תוך מספר ימים אנחנו נחצה את ה-10,000, אחוז מאומתים גבוה, יותר מ-800 חולים קשה, מספר דו ספרתי של נפטרים מדי יום, שצפוי להיות גבוה משמעותית יותר, וזה פשוט הזוי שאף אחד לא מקשיב לאנשי המקצוע, ואנחנו משלמים בחיי אדם. תראה, אנחנו רואים... תפג מראש. אנחנו רואים הלל גם בלונדון, למשל, הורו שם לסגור את כל בתי הספר מיד עקב העלייה בתחלואה. סגר מלא ברנטי בבריטניה. כן, אין ספק שכאן זה היה, אתה יודע מה, אני אומר את זה בלשון המתה, כישלון של השר גלנט בכל נושא מערכת החינוך, וגם שיגע גם את הילדים, כן, לא, לא, כן, היום כן, מחר לא. אתה יודע, אם אתה יודע שאתה בזום ואתה עובד ואתה לומד ואנחנו רואים שזה עובד, אז אתה צריך להיות שם, וצריך לשמור על הבריאות. הבריאות היא לפני כל דבר אחר, וכאן בהחלט טעות קשה של השר גלנט, שאנחנו שומעים את זה גם בתוך הליכוד על העניין הזה. זאת טעות קשה, ומעבר לכך, מדובר בחוסר אחריות. השר גלנט, גם בוא נזכור, לא יושב לבדו ומקבל את ההחלטות, אבל הוא התעקש. הוא הביא נתונים שאמרו בכירי משרד הבריאות שהנתונים האלה, הם לא מדויקים, הם מסוכנים, והם אנחנו יודעים שבמערכת החינוך החיים לכמעט 50% בהדבקה. בגל השני, הנוראי, הוא התפרץ בגלל פתיחת בתי הספר, מי שזוכר, אמרו חם לילדים, תורידו להם מסכות. אנשים פשוט לא למדו את הלקח. אנשים שמקבלים פה את ההחלטות במדינה, והקשיבו לאנשים כמו גלן, לכל מיני קבינטים של קורונה, לכל מיני יועצי ונביאי שקר וזעם, והנה היום אנחנו נמצאים במצב שאנחנו פשוט על סף תהום, וכל זה במקביל להצלחה אדירה של חיסונים. ומזה בדיוק הזהירו לפני כחודש. אמרו, כן, הצלחנו להביא הישגים מרשימים מאוד בחיסונים, בואו נעבור את מבצע ההתחסנות הזה בהצלחה, כדי שנוכל סוף סוף בליל הסדר לחזור לחיים נורמליים. כן, אבל גם, אתה יודע שגם בחיסונים יש הרי פוליטיקה, שמענו את שקד אומרת, החיסונים יקרים, אתה יודע, זו אמירה מזעזעת לטעמי, אבל בואו לא נחזור לזה, אבל אנחנו רואים גם בתל אביב את המחטפים האלה, גם זו, כל הסיפור האלה, כל הסיפור הזה שעושים שם, לחסן את תל אביב, לחסן פה, לחסן שם, יש הרבה פוליטיקה בעניין הזה. הרבה מאוד פוליטיקה, באשר למחיר חיסון, אתה יודע, זה לא מצחיק, כי אנחנו מדברים פה על חיי אדם. אבל יומיים... כן, אתה יודע, אנחנו... בועז, יומיים של סגר במשק, עולים יותר, גם אם היינו משלמים 100 דולר על מנת חיסון ל-8 מיליון. כן, אבל זה תלוי אם זה תלוי בבטא באופוזיציה, אז זה יקר, ואם אתה בקואליציה, זה זול, ככה זה עובד. דרור, אתה רואה את הדברים האלה. רגע, אלל, דרור, אתה רואה את הדברים האלה. תשמע, מה, בחיי אדם גם פוליטיקה, עד לאן הם מסוגלים להגיע כל ה... אתה יודע, זה לא רק ימינה, זה כל מי שבאופוזיציה, אתה יודע, כל מי ש... קודם כל רק מחנה, רק לא ביבי. תראה, שני דברים מזעזעים אותי. דבר ראשון, הקטע הזה של המחיר. מה זה מחיר? יש מישהו שהיה חוסך בתרופה לילד שלו, לאח שלו, למשפחה שלו. אתה יודע, זה דיני נפשות, אנחנו לא מדברים פה על איזה מותרות. גם אם שילמנו יותר, אני לא בטוח, אבל גם אם כן, כל מה שקשור לזכות הציבור לשלמות הגוף, זכות הציבור לחיים אפילו, כי תשמע, הרבה אנשים איבדו את החיים שלהם בעניין הזה, לדברים האלה אין מחיר. זה אחד. לגבי בתי הספר, גילוי נאות, אני מורה בבית הספר, אני מחנך י' ב', אני אומר לך שמחזירים את התלמידים לשעתיים למידה בשבוע, פתאום חצי שכבה הולכת לבידוד, ההורה של ההוא, אל תשכח שיש גם הורים בגיל סיכון. רגע, אני יכול דרכך בקומבינה לשפר ציונים של פעם? יאללה, בוא, שיעורים פרטיים. אוקיי, בסדר גמור. אבל לא בשעות האלה, אתה יודע. ולא בשמונה. אבל אתה יודע, רק שתדע, הרבה מורים, למשל, אתה יודע, הולכים ומוציאים אישור, מכריחים אותם לחזור, והם מפחדים, כי הם בגיל סיכון, אז הולכים ומוציאים אישורי מחלה מפוברקים כאלה ואחרים. יש הרבה כאוס בעניין של מערכת החינוך. את היום לפני לא יודע איך תראה מערכת החינוך למחרת בבוקר. לכן כל הפרסה הזאת של מה שגלנט עשה ומה שרם שפע עשה בוועדת החינוך, אנחנו משלמים עליה ב-8,000 מעומדים. בזמן שאתה מדבר, אני מסתכל שבאנו היום כחול לבן, איזה יופי, אבל לא כחול לבן המפלגה, אתה יודע. שם כבר לא נשאר שום דבר. כחול לבן זל. כחול לבן שלנו. בכלל, אני חושב שצריך לחוקק חוק בישראל, שמפלגות או כל דבר פוליטי לא יכול להשתמש בשמות וסמלים שקשורים במדינה. כחול לבן, זה מזוהה עם כל המדינה. אתה לא יכול, לא יודע, צריך לעשות גם סדר בעניין הזה. אגב, עוד מעט אנחנו נהיה עם יריב לוין,
איתנו כאן, יושב ראש הכנסת, עוד מעט הוא איתנו כאן ברעיון, לפני זה הלל, הפוליטיקה הישראלית, עוד פעם, זה מקים מפלגה, זה בא, זה עולה, חיבורים, ניסיונות, הסכמי עודפים שאנחנו רואים, למרות שהסכם עודפים אין בו שום דבר שקשור לשיתופי פעולה, כמו שיש כאלה שמנסים לצייר את זה כדי שזה יראה רק לא ביבי, אין שום קשר, כי אני זוכר גם הסכמי עודפים של, אני יודע, ליכוד מרץ לפני שנים, או כל מיני, קורה הרבה ברשויות המקומיות גם, אין לזה שום קשר. כן, אין לזה באמת איזשהו קשר פוליטי הדוק, אבל הרביעת מפלגות שאתמול חתמה על הסכמי העודפים, שזה ליברמן עם לפיד ושר ביחד עם ימינה, בעצם אולי מראה על איזושהי קבוצה שרוצה לשמור על הקולות שלה, קולות כנראה כנגד הגוש יוביל נתניהו, אז באמת אין פה איזשהו תרחיש פוליטי כזה או אחר, לפחות כרגע, אבל כפי שאמרת, בחודש הקרוב אנחנו עדיין נראה הרבה מאוד חיבורים. כן, אבל צריך, אבל צריך עלה לומר שהסכם עודפים, למשל, שר בנט, זאת אומרת, ימין התקווה חדשה, זה אומר שאם אני הולך לאבד מנדט, אתה תקבל אותו. זה המשחק הרי של הסכמי עודפים. בדיוק. זאת אומרת שהמנדט, המנדט שאם אנחנו, מי מאיתנו יאבד, יישאר בגושון הזה של בנט שר, אוקיי? כן. ויש את ליברמן לפיד, שזה כבר, אתה רואה שמאל, האיש שכבר אין לו בעיה לשבת עם ארץ, ולדעתי אין לו בעיה לשבת עם שום דבר, העיקר שראש הממשלה בנימין נתניהו לא יהיה בתפקידו, אז אתה רואה שם זה בגוש הזה, ואתה יודע מה, זה לא מפליא אף אחד, אבל שוב, זה לא הסכמים שאתה יכול ללמוד מהם על הקמת הממשלה הבאה. לא, לא, ממש לא, לא מדובר כאן על איזשהו הסכם קואליציוני כזה או אחר שמתהווה, אבל כמו שאמרת, מי שבאמת איזושהי מפלגה שקרובה יותר למנדט נוסף, אם יש לה עודף של קולות, לא ניכנס לחישובים, 0.7 וכדומה, אבל מי שקרובה יותר היא בעצם משלימה לשנייה את המנדט הנוסף, ובעצם אומר שהם או מסיבה אסטרטגית פוליטית, שהם מזהות אחת בשנייה את היכולת להשלים מנדט, בגלל זה הם חתמו, או באמת, כמו שאמרנו, ברביעת מפלגות הזאת יש איזשהו רצון לחזק אחת את השנייה, אבל באמת בחודש הקרוב עד לרביעי בפברואר, אנחנו עדיין נראה הרבה מאוד מפלגות. הלל, סליחה שאני קוטע אותך. מצד אחד זה נכון שזה לא הסכם קואליציוני או משהו כזה, אבל מצד שני זה גם סוג של הצהרה. כלומר, בנט שימינה לצורך העניין, שבאופן טבעי תמיד הלכה עם הליכוד, הפעם הלכה עם שר, גם בלי איזה ככה אפילו לעדכן את הליכוד או משהו כזה, הליכוד, אם אתה מסתכל עליו, כרגע אני לא יודע אם הוא יכול אולי לעשות הסכם עודפים, אולי עם כחול לבן, אם בכלל, אני לא יודע. יש לזה משמעות, כי אם נכון, אבל תחשוב שאם הליכוד לא חותם, ובסופו של דבר יש לו את ה-0.7, המנדט הזה יכול להכריע את הקף לכאן או לשם. כי זה מאוד מאוד משמעותי אם גדעון סער הופך להיות שובר שוויון, או בנט, או שהליכוד מסתדר בלעדיו. כן, במילה הלל. יש לזה משמעות. אני לא אומר שזה עכשיו חזות הכל, אבל יש לזה משמעות. אז במילה אני אגיד שבמועד א', זה גם פרסום כמובן בערוץ 20, לליכוד היו חסרים קולות בודדים בכדי שיהיה מנדט נוסף ועמית הלוי ייכנס, במקום זה פינדרוס נכנס בגלל הסכם עודפים, אז זה בהחלט משמעותי, ואנחנו באמת נצטרך לראות האם הליכוד הולך למהלך אסטרטגי או שנשאר ללא הסכם עודפים. הלל ביטון רוזן יקירנו, כאן מאולפן בקריית אתא, אנחנו מוסרים לך בוקר טוב לירושלים בירתנו הנצחית והשלמה, אף אחד לא ישנה את זה. תודה רבה לך על העדכונים. וגם תודה לך ליאורה פארקר, שכותבת בוקר טוב מליאורה בפיניקס, אריזונה. לא מפספסת את האולפן הפתוח. גם אני לא מפספס. אז טוב, אנחנו נצא להפסקה קלה. אחריה אנחנו נתחבר ליושב ראש הכנסת יריב לוין, ועוד ועוד דברים מעניינים. אפילו למקסיקו נגיע הבוקר. עוד מתי אתם תראו. האולפן הפתוח חזר, נורמת, אנחנו נהיה עם יושב ראש הכנסת יריב לוין, ציון יעקב כותב, הליכוד עושה הסכם עודפים עם הבס רם, והוא חוזר על זה בעוד תגובה ועוד תגובה. חשוב לו שאנחנו נראה את זה, וראינו את הדרמטיות הזאת, אבל אין לזה קשר לפוליטיקה. אין לזה קשר לפוליטיקה, ציון יעקב היקר. הסכמי עודפים בין ליכוד למפלגות ערביות היו גם בעבר. בוודאי ברשויות מקומיות אפשר לראות את זה לפני כל בחירות. מה עושים? איך בודקים? מסתכלים על המפלגה שאתה אומר שאצלה יכול להיות שיזלוג איזה מנדט, ואז נקבל אותו ממנה. המון פעמים היו הסכמים, אני זוכר בעבר, מפדל, מרץ וכאלה דרור. שוב, צריך לומר, לשים את הדברים על השולחן, אין איזה שום קשר פוליטי.
נכון, גם צריך לזכור שזה נותן יתרון בדרך כלל הגדולות, כי בדרך כלל נכון. הן המפלגות שמקבלות את יותר הקולות מהקטנות, לכן לרוב... אחוז החסימה גם, כל הדברים האלה. לכן לרוב, אחוז, לרוב הסכם עודפים הולך למפלגה הגדולה. מה שבנט אבל וסער עשו זה כאילו סוג של הצהרה כזאת, סוג של, אתה יודע, ברית אחים אולי חדשה. בסדר, אתה יודע, לא זה מה שיכריע את הקף, אבל המנדט הזה יכול להיות משמעותי ו... שים לב לדבר מעניין עד לרגע זה. ליברמן לא בכותרות, חשב שעוד פעם הוא יגנוב את הבמה, כלום, לא מתייחסים אליו בכלל, נכון לעכשיו, ליברמן זה יוק, כלום. ליברמן זה סחורה, אתה יודע, שפג תוקפה, אין לו יותר מדי, יש לו את הבייס שלו, אתה יודע, את החמישה, השישה, אולי שבעה מנדטים, פתאום ככה בבסיס שלו, ובזה זה נגמר, לכן הוא גם כל העניין של סעיף הנכד בחוק השבות, הוא מאוד מאוד מאלה שמתנגדים לו, ויש פה הרבה פוליטיקה בעניין הזה, אבל שמע, בוא, אז היום אנחנו כ"א בטבת, יום השפה העברית, אנחנו במדינת ישראל, אתה מדבר על ירושלים בירתנו הנצחית, אתה יודע, כל פעם שישראל, אני פעם הייתי בהרצאה מעולה, אני ממליץ את כולם, נראה לי, אולי יש אותה גם ביוטיוב, של דוקטור אבשלום קור, שאומר, כל פעם שהיהודים עזבו את השפה, הם גם עזבו את מולדתם. כל פעם שהם חזרו לשפה, הם גם חזרו למולדתם, והיום שאנחנו מדברים עברית במדינת ישראל הריבונית, ואנחנו לא עכשיו בירושלים פיזית, אבל שיש לנו גם את ירושלים בירתנו הנצחית, זה דבר שאבותינו היו מוכנים לעשות הכל כדי להגיע ליום הזה, וברוך השם זכינו. אז אני כל הזמן שאני שומע אבשלום קור, אני אומר לעצמי כמה אבשלום קור מקבל חום מרבים בישראל שהעברית שלהם היא לא, מה לעשות, נכון. אנחנו כולנו חוטים בזה ואנחנו רחוקים מאוד, שנות קור. נכון, אבל גם לא צריך להסתכל על חצי הכוס הריקה. לא, הכל בסדר, אין תלונות. אנחנו מדברים עברית, רוב, יש לנו גם את הסלנגים, אבל אנחנו מדברים עברית, זה לא מובן מאליו, המון המון שנים היהודים לא דיברו עברית, וברוך השם. אז אנחנו לפני שנשוחח עם יריב לוין, יושב ראש הכנסת, אני רוצה להראות לכם את הרעיון שערכנו אתמול, הראל סגל ואני עם עמית חדד, פרקליטו של ראש הממשלה, בנימין נתניהו, בואו נראה. עמית חדד, עורך הדין עמית חדד, פרקליטו של ראש הממשלה. שלום אדוני. שלום, ערב טוב. אם כן, כשקיבלת את כתב האישום המתוקן לידיך אתמול אמש, היו לך אינדיקציות לכך שרובו יהיה מבוסס על אינדיקציות? תראו, כשקיבלנו את כתב האישום המתוקן, ראינו שלמעשה שום דבר לא תוקן בו, ומה שיש בו זה אישוש למה שטענו לאורך כל הדרך. בוואלה, בתקופה של 4 שנים, פורסמו בערך 10,000 כתבות בעניינו של ראש הממשלה, רובן שליליות, אתם יכולים לראות את זה. מתוך הכתבות האלו, המדינה מדברת על 315 מקרים, כשיש מעורבות של נתניהו, לא מסביר לנו מהי בכלל אותה מעורבות, ב-150 מקרים. מעורבות ישירה, מעורבות שלו באופן אישי, יש בסך הכל ב-10 מקרים, 4 שנים, 10 מקרים, כלומר פעם אחת בחצי שנה זו מעורבות ישירה של ראש הממשלה. ה-140 מקרים האחרים שראש הממשלה היה מודע להם, אלו מקרי דוברות. פשוט פעולות בסיסיות, שגרתיות, רגילות של דוברות. כלום ושום דבר. ראש הממשלה נאם בקונגרס. מה יותר טבעי מזה שדובר יפיץ את זה לכולם, בין היתר גם לוואלה. ראש הממשלה נפגש עם ראש ממשלת יפן. מה יותר טבעי מזה? שדובר של ראש ממשלה יפיץ את זה לכולם, גם לוואלה. וזה הסיקור, וזו הענות החריגה. אין פה הענות חריגה. יש פה הענות מינימלית, יש פה פנייה מינימלית. אם אתה בודק למשל, כן. כל פוליטיקאי זוטר, כמה הוא פונה, כמה הוא מבקש, כמה הדוברות שלא פונה, אתם תמצאו שמספרים שהם גדולים בהרבה, תבדקו דובר של משרד ממשלתי, כל משרד ממשלתי. תראו שהפניות של הדוברות הן משמעותיות בהרבה. כן. הפניות של מי שעומד בראש המשרד הממשלתי, גם הן משמעותיות בהרבה. כתב האישום למעשה כן. נעלם. התיקון שלו ביין אותו. אבל בכתב האישום, אדוני עורך דין עמית חדד, כתב האישום אבל החזיר באיזשהו מקום את השייכות המשפחתית. אם אני הבנתי נכון, מבית המשפט המחוזי בירושלים, ביקשו להפריד. גם אדם בחטאו ימות, לא בחטאיו של אנשים אחרים. והנה בכתב האישום נכון. עדיין ההתערבות המשפחתית מופיעה. איך אתם מתכוונים להתמודד לקראת הגשת התשובה שלכם בבית המשפט? אנחנו כמובן נתייחס לזה, זה לא רק הבעיה של ראש הממשלה ומשפחתו, שהעניין הזה עדיין מופיע כמות שהוא. זו בעיה נוספת, שיש 140 אירועים שראש הממשלה מופיע שם, ראש הממשלה התערב. איך הוא התערב? באיזה מובן? האם הוא היה מודע לזה? האם הוא לא... אנחנו אפילו יודעים פרטים בסיסיים מינימליים. אבל מה שחשוב זה הדבר הבא. לוקחים פה דוברות רגילה, ולראשונה בעולם, לראשונה בכל הדמוקרטיות, לראשונה עד כמה שאנחנו יודעים בהיסטוריה, מגישים כתב אישום על סיקור,
כשאין סיקור, אין סיקור חיובי, אין נענות חריגה. לקחו אותנו להרפתקה. אמרו לנו שבמקרה הזה אנחנו צריכים לחרוג מגבולות עבירת השוחד. לתפוס ברשתה גם סיקור. ומתברר שאין סיקור. יש דוברות קלאסית. כל מי שהיה ליד דובר, אפילו לא מי שיש לו דובר, יודע שפעולות כאלו, שיחת טלפון, לבקש, להוסיף, להעביר הודעה, דובר מוסמך שראש הממשלה מבקש לסקר אירוע כזה או אחר, מה יש בזה? כן, עורך דין עמית חדד. כל פוליטיקאי ששומע את זה, אני חושב שהוא מתגלגל מצחוק. כל מי שיודע איך עובדת דוברות מתגלגל מצחוק. בכתב האישום, רובינשטיין מככב, למרות שהמתווך לכאורה כאן, הוחלט שלא להגיש נגדו כתב אישום, אז מה חזרו אחורה וכל הסלט הזה להכניס גם אותו בפנים? אין, מתווך למה ריבונו של עולם? איזה תיווך? אנחנו מדברים על עניינים שהם בשגרה, שום דבר חריג, כלום. אז אנחנו עכשיו שואלים את עצמנו על רובינשטיין, ודאי שצריך לסגור נגדו את התיק. כמו שצריך לסגור את התיק נגד ראש הממשלה, ונגד שאול אלוביץ' ונגד אשתו, צריך לסגור את כל התיק הזה. תיק 4000 הוא תיק שאין בו את מה שטענו בהתחלה שיש. סיפרו לנו דבר אחד, אמרו שראש הממשלה שלט בוואלה כחומר ביד היוצר, כשהולכים ומסתכלים על 10,000 הכתבות, רואים שרובן ככולן שליליות, מעגל הכשפים האכזרי של נתניהו, נתניהו יגדיל את מעגל השכול, נתניהו מסכן ביטחון ישראל, סיקור נוראי, גם אפילו מה שראיתי שאתם הראיתם, כן. אותו סיקור חיובי במרכאות, לא, כולל טעויות, אגב אדוני, כשקוראים את התוכן, רואים שזה סיקור שלילי לחלוטין. כשקוראים את התוכן, רואים שסיקור נוראי. אבל במשך שנים, אדוני, זה נמצא בכתב האישום כסיקור חיובי. עורך דין חדד, במשך שנים שנשאלת על ההליך, אמרת שאתה בוטח ואתה שם מבטחה בפרקליטות, אנשים ישרים וכו'. היום, אחרי שאתה רואה את הדברים, נדמה לי שעד עכשיו לא ברור גם מעמדו של עד התביעה המרכזי, אילן ישועה, שהוא אחד המרוויחים היחידים בתוך כל העסקאות האלה, בעסקת יד שתיים. אדם שהתבטא בצורה מחפירה כלפי ראש הממשלה, וזה לא חדש, דיבר כך וכך, עדיין יש בך את האמון הזה בפרקליטות המדינה? אני מאמין שהפרקליטות, אחרי שהיא תסתכל על העניין הזה, היא חייבת לבוא ולעשות הצעד המתבקש. היא צריכה לבוא ולומר, טעינו. חשבנו שיש פה דבר אחד, מסתבר שאין. אני חושב שכל אזרח חייב להאמין באמונה הזאת, כל מי שלומד את התיק, כל מי שרואה את החומר שמתפרסם, כל מי שקורא את כתב האישום. לא צריך אותי, לא צריך אותי כדי לתווך את האירוע הזה. כל אחד יכול לשבת עם האינטרנט, לקרוא את כתב האישום, ולראות כמה אין פה שום דבר. אין פה סיקור חיובי, יש פה סיקור שלילי, אין פה ענות חריגה, יש פה אי פנייה בכלל, אין כלום. 10 מקרים על פני 4 שנים. אלו הפניות שמיוחסות לראש הממשלה, פנייה פעם בחצי שנה. זה דבר כן. שהוא לא מתקבל על הדעת, ולכן הגיע הזמן לבוא ולהיפרד מתיק 4000, לראות שאין בו את מה שחשבו שיש בו. מספיק, באמת, הסיפור כן. הזה של תיק 4000, זה סיפור שהיה צריך להיגמר מזמן, ויפה שעה אחת. עורך דין חדד, אני רוצה לסיום לשאול אותך, אם לא יתקבלו מחר האישורים של מנדלבית, האישורים הכתובים של מנדלבית לחקירות האלה, מה אתם מתכוונים לעשות? בוא נחכה למחר, אני חושב שלא נכון לבוא ולהקדים מעשה למחשבה. נקבל את החומר ואחר כך נראה מה אנחנו עושים. אתה מאמין שיש חומר כזה? זה לא עניין שאמונה. מחר זה מחר, נמתין ובעזרת השם נראה מה יש. אוקיי, אבל אתה לא שולל, אתה שולל הליכה במקרה שאין אישורים, הליכה עתירה לבגץ? אני לא שולל שום דבר. אני חושב שבהקשר הזה יש לנו את הפריבילגיה של נשמע ואז נעשה. אני חושב שאישורי היועץ זה עניין דרמטי. אני חושב שצריכים למסור את זה, אם זה קיים, כן. מההתחלה. אני חושב שההתנגדות היא התנגדות תמוהה, ואני אומר את הדברים באנדרסטייטמנט, ואני חושב שצריכים למסור לנו את זה. בית משפט קבע את שקבע, מחר מגיע המועד, נחכה ונראה מה נקבל. עורך דין עמית חדד, פרקליטו של ראש הממשלה, תודה רבה שבאת לאולפננו בתל אביב. תודה. תודה רבה. טוב, בהחלט רעיון מעניין עם עמית חדד רור. אתה רואה, צריכים להתעסק באינדיקציות, בכל מיני קשקושים והמצאות של הפרקליטות, העיקר לתפור את נתניהו. אבל אתה יודע, גם שתופרים צריך חוט, לא תופרים עם מסטיק שנמתח ובסוף נקרא. אתה יודע, המציאו עכשיו דברים חדשים, אינדיקציה, הענות חריגה. אתה רואה שהדברים האלה פתאום מומצאים לאיזה תיק מסוים שרוצים, כמו שאתה אומר, לתפור. בדיוק, כל התיק הזה, ואפילו אם אין לך איזשהו תוקף משפטי, אתה ממציא דברים חדשים, שזה באמת נראה מופרך, אבל לצערי, אני דווקא בצד של הראל, אני לא כזה סמוך ובטוח שמערכת המשפט תראה את מה שכל אדם בר דעת רואה, וכי לצערי המערכת מגנה על עצמה.
אבל נקווה שמשפט צדק יהיה בישראל. אני דווקא מסתכל על זה אחרת. המשפט הזה לא יסתיים בתוך שנה, שנתיים, ולא שלוש, וגם לא ארבע. ייקח לו כמה שנים טובות למשפט הזה, זה ברור לכולנו. בינתיים נתניהו, לפחות על פי כל מה שאנחנו רואים, כולל בתקופה הזאת, רק מתחזק ומתחזק. ואני חושב שאם תהיה כאן ממשלת ימין, הדברים ייראו אחרת. אם אתה יודע, נציגי הציבור שלנו יעברו ממעמד של דגים לקרישים, לוקח קצת זמן, ייקח להם, אז אולי הקרישים האלה שיבינו שהם צריכים לייצג את הציבור, יתחילו לפעול לתיקון מערכת המשפט, ואתה יודע מה, זה לא רק נתניהו, זה אתה ואני, וזה מישהו שיורה במישהו שנכנס לו הביתה לגנוב, כי הוא חושש לחייו. יש פה, אתה יודע, אני הולך בכוונה למקומות, להבדיל כאלה ואחרים, וזה גם שוטרים שמתעללים או דברים, לא חסר במה לטפל, אבל כשיש מישהו שעומד מאחורה או בראש המערכת, שגם אותו אגב יצטרכו למצוא פתרון איך לבדוק גם אותו, כי לא יכול להיות שלמשל נשיאת העליון אסתר חיות לא תבקש שתראה בנייה על מה שעשתה בבית ושום דבר לא יעזור, היא לא ביצעו את העבודות האלה בבית ללא יותר, שום דבר לא יעזור, מה שיגידו אף אחד לא יעזור, ועוד יש התפתחויות בעניין הזה ואנחנו נדבר עליהן בהמשך בערוץ 20 בסיפור המרכזי, אבל עדיין אני אומר, לא יכול להיות שאין גם מי שיבדוק אותם מלמעלה, אז לפחות אתה מצפה מהדגים שיהיו סוג של איזה, אתה יודע, דג קריש לפחות, יש כאלה גם מהסוג הזה, וגם זה לא קורה. נכון, אני אופטימי, כי אני רואה את הדור הצעיר של חברי הכנסת, במקר חברי כנסת מהימין, זה לא הדור המתרפס, היותר ותיק, הוא שכבר חי, שהוא ככה מדושן עונק כזה, בהחלט צריך לעשות את הבדיקה הזאת, לצערי הדברים כרגע לא נמצאים במקום טוב, כל מה שקשור למערכת המשפט, כי אתה רואה, יש כאלה שמותר להם, יש כאלה שאסור להם, יש כאלה שיכולים לבנות, יש כאלה שעל סנטים חריגה, אז הורסים להם בתים, זה נהיה ממש משפט של, בית משפט של מעמדות, נתניהו בהקשר הזה הוא סמל, כי אם עושים את מה שעושים לנתניהו, מה יעשו לאזרח הפשוט, מה יעשו לי ולך, זה ברור. לכן אני מאוד מאוד מקווה שהמערכת הזאת תבוא, כי משפט צדק חייב להיות במדינת היהודים. כן, טוב, רק שתי תגובות לפני שנצא להפסקות. את קלה פלורנס חקלאי כותב, די לפוליטיקה לדאוג קודם לבריאות התושבים במדינת ישראל, אמן ואמן. תגידי את זה לכחול לבן, מאיר זקן שצופה בנו מהולנד כותב, אם השר סמוטריץ' שתחבר לליכוד, אז ההוגה שהכין בנט ושקד וסער, ההוגה שהכינו בנט, שקד וסער, תתפורר להם בפנים, אבל קודם כל סמוטריץ' צריך להיות שר, מאיר, הוא חבר כנסת, היה בעבר שר התחבורה, עכשיו הוא מה זה בעבר? לפני חמש דקות, פה הכל זה, כל אחד פה תק, בחירות, תק, בחירות, עוד לא מספיק להיכנס למשרד, וכבר יש אחר ועכשיו זה מירי רגב, עוד מעט אולי גם לא מירי רגב, כי תתקדם לתפקיד אחר. ככה זה עובד בפוליטיקה הישראלית. הפסקה קלה, מיד אנחנו חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, אנחנו רוצים לומר בוקר טוב ליושב ראש הכנסת, חבר הכנסת יריב לוין, בוקר טוב. בוקר טוב, יריב. אז יריב, תשמע, אנחנו ממש לפני שעלית כאן לשידור, עסקנו קצת מערכת המשפט והכל, ואני מסתכל אפילו עכשיו קצת על תגובות של הצופים שלנו, כותב לנו כאן ליאור לב, צריך רפורמה מלאה במערכת בתי המשפט, ורבים בוודאי בימין סבורים שאתה הוא זה שצריך להיות שר המשפטים, וזה כבר היה קרוב, ואז אתה החלטת בעצמך שלא בינתיים, וצדקת גם בהחלטה הזאת. איך אנחנו מטפלים בכל מה שקורה במערכת המשפט? תשמע, אנחנו רואים את האינדיקציות ואת כל הדברים מסביב, ועם ישראל כבר מבולבל לחלוטין. אגב, אני מוכרח לומר שעם ישראל דווקא לא מבולבל. אני חושב שאחד השינויים החשובים שהתרחשו בשנים האחרונות זה שההבנה בדבר הצורך בשינוי עמוק ויסודי במערכת המשפט, וצודקים מי שכותבים שנדרש כאן שינוי עמוק ויסודי ולא רק מינוי כזה או אחר לתפקיד אחד מסוים, ההבנה הזו, אני חושב ששלחלה עמוק, ורבים רבים מציבים את הנושא הזה בראש סדר העדיפויות ובצדק. השינוי שנדרש הוא באמת שינוי מקיף. אגב, שינוי שאני כבר הצעתי לפני שנים בשורה של הצעות חוק שהגשתי בנושא הזה, וראשיתו במהלך לשינוי שיטת בחירת השופטים. שורש הרע בסופו של דבר הוא ההרכב של בית המשפט העליון, הוא העובדה שכל המערכות, מהיועץ המשפטי לממשלה ומטה, יונקות גם את הכיוון שהן הולכות אליו וגם את החופש שלהן לפעול באופן לא אחת הבלתי חוקי שבו הן פועלות, מהעובדה שהן יודעות שבבית המשפט העליון הן יקבלו מטריית הגנה רחבה, ההתערבות של בית המשפט העליון בפעולות הממשלה ובחקיקת הכנסת, בהחלטות בכנסת ולאחרונה אפילו הניסיון להתערב בחוקי יסוד, כל הדברים האלה
מתחילים בסוף מדבר אחד, מההרכב האנושי של בית המשפט. ולכן אני חושב שגם ההתחלה וגם הסיום של העניין הזה הם קודם כל בשינוי ההרכב האנושי של בית המשפט, ביטול הוועדה לבחירת שופטים, הוצאת השופטים מתהליך הבחירה, העברת ההכרעה הזו לממשלה ולכנסת כפי שקיים בהרבה מאוד דמוקרטיות ובראשן ארצות הברית. לצד המהלך הזה נדרשים שורה של מהלכים אחרים, דוגמת חקיקת חוק יסוד חקיקה שיקבע באופן ברור את העובדה שבית המשפט איננו יכול להתערב בחוקי יסוד, שיקבע את האופן אם בכלל שבית משפט שוב אחרי שנבחר באופן מייצג יכול להתערב בנושאים של חקיקה, ביטול של עילת הסבירות כדי למנוע את ההתערבות החוזרת ונשנית שבית המשפט בהחלטות הממשלה ובאופן שבו השופטים שמים את שיקול דעתם במקום שרי הממשלה, והרשימה בנושא הזה היא כמובן רשימה ארוכה ומפורטת, הכל של הצעות חוק קיימות מגובשות, לצערי עד היום לא היה לנו את הרוב הדרוש כדי להעביר אותן. אני מקווה שאולי אחרי הבחירות הקרובות המצב יהיה שונה. חבר הכנסת לוין, נגעת באמת בהרבה, אנחנו לא נעלה את הצופים, אבל בהרבה חולאים של מערכת המשפט הישראלית, שזה מתחיל מהוועדה לבחירת שופטים, וכמו שאמרת, זהות השופטים היא מאוד מאוד משמעותית, אנחנו רואים מה קורה בארצות הברית עם כל השימועים, אבל כמו, גם הזכרת את עניין הסבירות וכל הדברים האלה, אני לא רוצה לא שהשופט אלרון יקבע לי מהסביר, ולא שהשופט מלצר יקבע לי מהסביר, אבל מה עושים גם עם כל העתירות הציבוריות האלה, אתה יודע, ביטול זכות העמידה למשל, שיצר מצב שכל עותר ציבורי, וזה בדרך כלל ארגונים שממומנים על ידי ממשלות זרות, עותרות על כל צעד ושעל, בדרך כלל מצד מאוד מאוד מסוים של המפה, ושאלה נוספת רק, מה עושים עם פיצול התפקיד היועץ המשפטי של הממשלה? כי גם זה אחד החולאים הגדולים, היועץ המשפטי הממשלה, וכל הכוח הבלתי מוגבל שלו. בשאלה הראשונה, אני מסכים שזו נקודה מאוד חשובה. העובדה שבית המשפט ביטל הלכה למעשה את זכות העמידה, ביחד עם הקונספציה השקרית הזו, שהכל שפיט, יצרו ביחד מצב, שבית המשפט הפך לגורם שמקבל בסוף החלטות במקום הכנסת, במקום הממשלה, ובעצם משליט באופן הזה את הערכים של שופטיו שלא זוכים לרוב דמוקרטי על כלל הציבור. אין ספק שצריך גם את נושא זכות העמידה להסדיר ולהסדיר למקום שבו היא הייתה צריכה להיות. בנושא השני, תראה, אני חושב שכל מוסד היועץ המשפטי לממשלה טעון תיקונים מהותיים ויסודיים. זה לא רק הנושא של ההפרדה בין הייעוץ לתביעה הכללית. אני אגב חושב שצריך גם ליצור הפרדה בין הייעוץ המשפטי הכללי לבין שמטפל בדין הבינלאומי, ששם נדרשת מומחיות מיוחדת, ויועץ משפטי שפנוי כל כולו רק לעניין הזה, ויכול גם להקדיש הרבה זמן לנסיעות בעולם, למפגשים בחול כדי לשכנע ולקדם מהלכים חשובים בתחום הזה. אבל אני חושב שמעבר לזה, הבעיה במערך הייעוץ המשפטי לממשלה לא מתמצאת רק בעובדה שיש ליועץ כל כך הרבה תפקידים. היא נוגעת גם למעמד היועצים המשפטיים למשרדי הממשלה, לשאלה האם חוות הדעת של היועץ היא כשמו הקמי חוות דעת מייעצת, או שהיא הופכת לחוות דעת שהופכת להחלטה במקום נבחרי הציבור. כל הדבר הזה מצריך רפורמה. אגב, אחד הדברים המעניינים שהתפקיד הזה, שיש לו עוצמות אדירות, סמכויותיו, דרכי מינויו, דרכים להחליף יועץ משפטי אם רוצים, כל הדברים האלה לא מוגדרים בשום חוק, ובעצם יצרו מצב שבו היועץ לוקח לעצמו איזה סמכויות שהוא רוצה, כפי שאמרתי קודם, נהנה פעם אחר פעם מגיבוי של בית המשפט העליון למהלכים האלה. אבל אתם חברי הכנסת לא יכולים... זה משבש את המהלך הדמוקרטי התקין. אבל אתם חברי הכנסת לא יכולים לעצור את ההשתלטות הזאת של היועמ"ש? מה, אין לחברי הכנסת סיי בעניין הזה? לכנסת יש כלי אחד מרכזי לטפל בנושאים כאלה, והוא חקיקה, רק כפי שאמרתי קודם, וצריך לומר את הדברים בגילוי לב. לצד ההצלחה העצומה ש... בהבאת הציבור למודעות עצומה לנושא הזה, לצד התמיכה הציבורית ההולכת וגדלה בשינויים הדרושים, עד היום לא הצלחנו לגבש לעניין הזה את הרוב הדרוש בכנסת. אבל זה משהו שאתם תפעלו אליו ותשפו אליו בכנסת הבאה? בוודאי, אתה יודע שאני
שואף ומנסה להגיע לתוצאה הזו למין היום הראשון שלי בכנסת, ואגב עוד הרבה לפני כן, עוד כשהייתי ממלא מקום ראש לשכת עורכי הדין, והובלתי בשעתו את משוב השופטים, שביקר את ההתנהלות של שופטים בעולמות המשפט. זה מאבק שאני מנהל הרבה מאוד שנים, ואני בכל פעם מקווה שנצליח להגיע באמת לרוב הדרוש. אגב, צריך לומר, אחרי הבחירות הראשונות שהיו בסבב הנוכחי, כאשר גוש הימין קיבל 60 מנדטים ולאביגדור ליברמן היו 5 מנדטים נוספים, לא היית מצטרף אז לממשלה, אני כבר הייתי עם תוכנית מוכנה ביד לביצוע מיידי כדי לבצע באמת שינויים ורפורמות מרחיקי לכת. ההחלטה שלו שלא להיכנס לממשלה ולמנוע בעצם אז הקבת ממשלת ימין תרקדה את המהלך הזה. בשתי המערכות הבחירות שלאחר מכן שוב לא היה רוב בכנסת לביצוע הצעדים האלה, ואני מאוד מאוד מקווה שהפעם, ופה צריך לומר לבוחרי הימין את האמת בצורה הכי ישרה וישירה, יש בקרב הציבור רוב גדול שתומך במהלכים האלה, יש בקרב הציבור גוף גדול לימין, הרוב הזה לא בא לידי ביטוי בבחירות, אחוזי ההצבעה של אנשי הימין הם באופן שיטתי נמוכים באופן דרמטי ממה שאתה מוצא בצד השני של המפה הפוליטית, ואחר כך אנחנו מגיעים לכנסת ולא מצליחים לקבל את המנדט כדי להקים ממשלה יציבה וכדי לעשות את הדברים החשובים האלה, והדבר הזה מוליד כמובן עוד תסכול. כדי לצאת מן המעגל הזה יש רק דרך אחת, פשוט חייבים לצאת, להצביע, להרים ולהעלות את אחוזי הצבעה באופן משמעותי, ואם כך יקרה אני חושב שיש בפנינו הזדמנות היסטורית לעשות שינוי ענקי. חבר הכנסת לוין, את מערך הכוחות בכנסת אנחנו מכירים ויודעים, ואנחנו מבינים שכשאין רוב של 61 יש בעיה. אבל יש גם כלים אחרים, למשל, אתה הדגמת לנו, שלחת מכתב לנשיאת העליון, ואמרת לה שעם כל הכבוד לדיון שלה בחוק יסוד הלאום, אתה לא מקבל כי היא פועלת בחוסר סמכות. עשה את זה גם השר אמסלם במכתב שכתב ליועץ המשפטי מנדלבליט. למה עוד שרים, לפחות בליכוד או חברי כנסת, פשוט בהם, הרי בסופו של דבר כל הכוח של מערכת המשפט זה האמון בה וההכרה בפסקי הדין שלה. ברגע שאתה אומר להם, חבר'ה, אתם פועלים ללא סמכות, נכבדיי ומכובדיי, למרות שאתם פועלים, מכיוון שאתם פועלים בחוסר סמכות, אנחנו גם לא נקבל את ההחלטה שלכם. למה אתם לא פועלים ככה? ופשוט מבהירים להם כיצד הדברים עובדים, ואז הם גם יבינו לא לעשות מעצמם צחוק, כי באמת פסק הדין הזה אינו קביל. אכן, המכתב שאני שלחתי לנשיאת בית המשפט העליון היה בעיניי מכתב הכרחי, כדי לעצור עוד בתחילתו מהלך באמת שאין כמור באף דמוקרטיה בעולם שבית משפט מתערב בחוקי יסוד או בחקיקה שאמורה להיות הבסיס לחוקה. ואני חושב שגם המהלך שעשה השר אמסלם הוא מהלך פורץ דרך וחשוב. אני בוודאי לא יודע לדבר בשם אחרים מדוע הם לא עושים או לא נוקטים פעולות כאלה, אני חושב שאתה צריך לשאול אותם, אבל אני כן יכול לומר שהמהלכים האלה שתיארתי קודם, והם באמת מהלכים חשובים, ובאמת מהלכים תקדימיים, אפילו היסטוריים, עדיין זה לא מספיק, וזה לא דומה לדבר האמיתי שצריך לעשות, והוא במקום להילחם נקודתית, ולנהל מין מלחמת חפירות כזו, לבצע פשוט מהלך גדול, רחב, של שינויים יסודיים, רוחביים בכל המערכת הזו, ואני חושב שמגדל הקלפים הזה, והוא בהחלט מגדל קלפים, כי הוא נשען על יסודות אנטי-דמוקרטיים, לא ראויים וראויים. אני חושב שאם אנחנו נדע להשיג את הרוב שמאפשר את המהלכים האלה, אנחנו נמצא במקום אחר. בסוף דרך המלך היא לקבוע בחקיקה ברורה ומסודרת את הדברים. תארו לכם שאנחנו באמת נשנה את שיטת בחירת השופטים, נוכל באמת למנות לבית המשפט העליון שופטים שבאים מרקעים אחרים, שבאים מתוך השקפת עולם משפטית אחרת, ותארו לכם שכל אחד שיושב גם בלשכות היועצים המשפטיים וגם באולמות המשפט בערכאות הנמוכות יותר ידע, בניגוד למה שקורה היום, שאם הוא ינקוט בגישה יותר דמוקרטית, יותר מאוזנת, יותר אמיצה, בסופו של דבר גם סיכויו אחר כך להתמנות ולהתקדם במערכת יהיו יותר גדולים. מרגע שהדבר הזה יקרה אנחנו נראה שינוי עצום באופן מיידי, ואם נדע לתמוך את זה
גם בחקיקה מתאימה, כפי שתיארתי קודם, בנושאים אחרים, כמו זכות העמידה או חוק יסוד החקיקה, אנחנו נמצא במצב אחר לחלוטין. הנה, חוקקתם את חוק יסוד הלאום, וזה לא הפריע לבגץ לדון בו. לכן אתם צריכים לבוא ולהעביר, עם כל הכבוד, אנחנו לא מקבלים את מה שאין לכם סמכות, מה שיש אנחנו מקבלים, מה שאין אנחנו לא מקבלים. אז קודם כל, אני בדיוק את זה עשיתי, אלו, זה בדיוק המכתב שהוצאתי לנשיאת בית המשפט העליון. אבל אני חושב שלא די במכתבים, ודרך המלך היא לדאוג לכך שבבית המשפט העליון עצמו ישבו שופטים, שמבינים את מקומה ומעמדה של מערכת המשפט, שמכבדים את החוק, שמכבדים את כללי היסוד בין כל משטר דמוקרטי תקין. וכפי שאני אומרתי קודם, אני לא חושב שהדבר הזה הוא בלתי אפשרי, זה לא איזה חזון רחוק שלא ניתן להגשים אותו, כן, זה מצריך הרבה אומץ, זה מצריך עבודה מאוד מאוד נחושה ובזמן ובלוחות זמנים לא ארוכים, אבל בעיקר בעיקר זה מחייב שיהיה לנו רוב, ואת הדבר הזה אנחנו חייבים להשיג, והדרך להשיג אותו הוא בבחירות. אני רוצה, חבר הכנסת לוין, במילה אחת לסיום. תשמע, כל הזמן תוקף לפיד, החיסונים לא יהיו תקף, היום הוא רואה שאנחנו פה כבר שכחנו את המיליון מחוסנים, ראינו את כחול לבן כל הזמן תוקפים על ריבוי התיקים של נתניהו, והנה גנץ, כל תיק שמתפנה לוקח. פשוט מצחיק לראות את כל, אתה יודע, השמאל שיורד על הימין ועושה בדיוק אותו דבר. טוב, קודם כל, השמאל לא עושה בדיוק אותו דבר. השמאל, לדעתי, רחוק מאוד מלעשות את הדברים הבאמת מדהימים שראש הממשלה ותנועת הליכוד עושים כאן גם בשנים האחרונות ובטח בתקופה האחרונה. ואני בהחלט לא מזלזל בצד השני, ואני חושב שאם חס וחלילה תימשך המגמה הזאת שאנשי ימין לא מצביעים באחוזים גבוהים, ובצד השני כן מצביעים באחוזים גבוהים, אנחנו דלולים למצוא את עצמנו עם ממשלה מאוד בעייתית. צריך גם לומר שהאמירה בעיניי המקוממת ממש של גדעון סער, שפוסל את ראש הממשלה, שפוסל קרוב למיליון וחצי מצביעים שהצביעו בעד הליכוד ושבוודאי יצביעו עבורו גם בבחירות הבאות, האמירה הזו פירושה רק אחת, שהוא יפעל כדי להקים ממשלה שנשענת על יאיר לפיד, על רון חולדאי, על אבי ניסן קורן, על מרץ, זו בוודאי לא ממשלה שישראל צריכה. ואגיד לכם עוד דבר, תראו, לו אדם היה נוחת כאן מבחוץ והיו מספרים לו שיש כאן ראש ממשלה שהצליח להביא לישראל חיסונים לפני כל מדינה אחרת בעולם, שהיקף המתחסנים כאן הוא בקצב שאין לו אח ורע באף מדינה אחרת, בפערים של פי עשרות רבות עד כדי פי מאה. אם היו מספרים לו שיש כאן ראש ממשלה שהביא ארבעה הסכמי שלום בלי לוותר על מטר אחד, בלי לגרש אף יהודי מביתו, בלי לשחרר אף מחבל, אם היו אומרים שכאשר כל אירופה מוצפת במאגרים שמגיעים מאפריקה ומסוריה, ששתים בים מאות קילומטרים כדי להגיע לחופי אירופה ומיליונים רבים מאוד מציפים אותה בישראל שיש לה גבול יבשתי, גם עם אפריקה וגם עם סוריה, אחד לא נכנס לכל אורך התקופה הזו. אם היו מראים לו את המצב הביטחוני שקיים בכל העולם ובטח באזור הזה אל מול היציבות הביטחונית שאנחנו נהנים ממנה, אם היו מספרים לו שיש כאן ראש ממשלה שהצליח להביא לפירוק הסכם הגרעין שכל מעצמות העולם חתמו עליו ועמדו מאחוריו, ואחר כך היו אומרים לו, תשמע, ראש הממשלה הזה מקבל תמיכה של לפחות לפי הסקרים האחרונים 30 מנדטים מתוך 120, אני חושב שהוא, אף אדם לא היה מאמין, לא היו אומרים לו דבר כזה. אני חושב שזה עצוב מאוד, וכדאי שנעשה כולנו בעניין הזה חשבון נפש, שלא נעשה טעות שאחר כך נצטער עליה. אני חושב שאלה הישגים באמת פנומנליים, מדהימים, וחייבים להמשיך בדרך הזאת. הגיע הזמן באמת לא לסמוך על זה שבנט ילך אחר כך לקואליציה עם נתניהו כאשר הוא חותם היום על הסכם עודפים עם שר שפוסל את נתניהו מראש, אלא לתת עיבוי לראש הממשלה להצביע בעד הליכוד, להבטיח שתקום כאן ממשלת ימין אמיתית נשענת על מפלגה גדולה וחזקה. ואם כך יהיה, אני משוכנע שגם בנושאים האלה שנוגעים למערכת המשפט סוף כל סוף אנחנו נראה את השינוי המיוחל הזה, והוא בהחלט אפשרי.
חבר הכנסת יריב לוין, יושב ראש הכנסת, אני מאוד מודה לך על הדברים. תודה רבה, בוקר טוב. תודה רבה. תודה רבה, בוקר טוב. אנחנו חברים נצא להפסקונת קצרה. יד נחזור. טוב, אנחנו דרור ככה עד למבזק של 9, ככה בואו ככה גם נקרא קצת תגובות של הצופים שלנו. אנחנו גם מנסים ליצור קשר עם מקסיקו, עם קוזומל, הרב דודי קפלן שם, מחבד, כדי לשמוע מה קורה שם עם חבד. אתה יודע, תתפלא, אין ישראלים, אבל יש פעילות חבד. עוד מעט אנחנו ננסה ככה להבין מה קורה שם בכלל עם חבד ברחבי העולם, כי אתה יודע, אין ישראלי, כמעט אין ישראלי, שלא טס לחו"ל למקומות כאלה ואחרים, ובודק איפה יש איזה בית חבד, אתה יודע, גם בשביל היהדות שלנו והמסורת, אבל האוכל הכשר, הקשר הישראלי, כל הדברים האלה, אתה יודע, תמיד שאתה בא לבית חב"ד, זה מרכז לך את כל האנשים מסביב. אני מניח שגם אתה מכיר את זה אישית טוב. אני, כל טיול, כל פעם שאני נוסע החוצה, אני בודק קודם כל איכן יש בית חב"ד, אמיתי לגמרי, איכן נמצא בית חב"ד ומי אנשי הקשר. תראה, הפעילות של בית חב"ד בעולם היא משהו מדהים, זאת אומרת, אני לא חושב שיש לזה איזשהו אח ורע בשום איזושהי דת אחרת אולי בעולם, אתה לא תמצא איזה בית משהו אחר של דתות אחרות. מדהים, מדהים, מדהים מה שהם עושים שם, השליחות שהם עושים שם, תקשיב, זה באמת מצווה ענקית, וזכינו, זכינו שיש. בכלל חסידות חב"ד זה חסידות מאוד מאוד מעניינת, אומנם היא לא הגדירה את עצמה ציונית, אבל היא לגמרי בצד הציוני הימני של המפה, וכן הרבו כאלה. כן, מאיה שקט כותבת כאן, נבחר ציבור, כותבת בפייסבוק של התוכנית שלנו, השידור, בפייסבוק 0404, מי שרוצה להגיב ברשת החברתית, נבחר ציבור שלא מדבר, שלא נדבר על ראש הממשלה, כך היא כותבת, חייב שיהיה לו דובר, זו חובה ציבורית, אנחנו רוצים לדעת מה נבחר עושה, אנחנו משלמים לו מכיסנו על עבודתו, וכו' וכו' וכו'. בואו נעשה סדר, היא בטח לוקחת את זה לנושא של, אתה יודע, תיק 4000, עבודת הדובר, שאם הדובר פנה במקרה זה ניר חפץ, לוואלה, ואמר ראש הממשלה מבקש, אז זה כאילו ראש הממשלה ביקש. אבל בוא נעשה רגע סדר, כי אתה יודע, הכניסו לנו כאן, עשו כאן תרגיל יפה. אתה יודע מה התרגיל היפה שעשו הפרקליטות? זה שאנחנו נדבר האם ראש הממשלה ביקש או לא ביקש. לא שנדבר האם זה בכלל תיק או לא תיק. גם אם ראש הממשלה ביקש אין איזשהו בעיה, זה בדיוק הנקודה. מה זאת אומרת? אתמול פנה אליי מישהו בכיר מאוד, מישהו בכיר שכולכם מכירים, נבחר ציבור, ואמר לי, תשמע, תורידו את הכתבה הזאת, תשנו, זה לא משנה שלא עשינו, אבל זה בדיוק אותו דבר, וזה קורה לנו כל היום לכל העיתונאים. אין עיתונאי בישראל שלא עובר את זה. אני מ-93 בתחום, מאז ומתמיד זה עובד ככה. כשהייתי דובר עירייה, הייתי פונה בשמו של ראש העיר, בלי לדבר איתו בכלל. אגב, לפעמים, בתגובות מסוימות, אני אגלה לכם קצת את עבודת הדוברות. הייתי המון שנים דובר של שני ראשי ערים, גם בארגון זקה, גם באיחוד הצלה. תאמין לי, מכיר את העבודה הזאת נפלא. אבל כשאתה מדברר ראש רשות ואתה חי איתו 24/7, אתה מכיר את הראש שלו כאילו בין, כמו בן משפחה, אתם הרי עובדים ביחד, אתה נמצא איתו בכל הישיבות, בכל הפגישות, בדברים באמת הכי קטנים, דובר נמצא איתו אפילו יותר מאשר שהוא נמצא עם סגניו, אין בכלל שאלה. ואתה יודע בדיוק מה חושב ראש העיר על הקוס הזאת הבוקר, אתה יודע, וכשפונה אליך עיתונאי לפעמים אחרי שתי דקות אתה נותן לו במקום תגובה של ראש העיר, עוד בלי שראש העיר אפילו ידע שפנו לשאלה. כי אתה יודע בדיוק את המדיניות שלו ואת הדברים שלו, ויש לך אישור ממנו לפעול בדרך כזאת או אחרת, תלוי איזה רמת דוברות אתה וכמה ראש העיר סומך עליך. אבל לא מעט פעמים פנינו, אני פניתי לעיתונאים ואמרתי, ראש העיר מבקש. שאולם לעולם הוא ביקש, אבל זה חלק מהמשחק. אנחנו נרוץ רגע למבזק חדשות ומיד נשוב לשעה השנייה. שלום לכם ובוקר טוב, השעה 9 ואנחנו עם עדכון החדשות של ערוץ 20. פותחים עם מגפת הקורונה, היום צפויה הממשלה להתכנס ולדון בהידוק מגבלות הסגר, כאשר על הפרק סגירת מוסדות החינוך, וברקע סי בתחלואה עם למעלה מ-8,000 חולים מאומתים ביממה האחרונה. הבוקר פרסם שר הבריאות יולי אדלשטיין בחשבון הטוויטר שלו, כי עד כה התחסנו בישראל 1,370,000 בני אדם. עם זאת כתב אדלשטיין כי הוא מזכיר שהחיסון מלא רק כשבוע אחרי קבלת המנה השנייה, ומכיוון שבינתיים מצב התחלואה מזנק, אין לדעתו מנוס מסגר מלא ומהיר. גם יושב ראש ימינה, חבר הכנסת נפתלי בנט, התייחס הבוקר לעלייה בתחלואה,
והצהיר בחשבון הטוויטר שלו כי ללא קשר להחלטת הממשלה, הוא אינו מתכוון לשלוח את ילדיו לבתי הספר, וכך הוא ממליץ גם לשאר אזרחי ישראל. עוד בעניין הקורונה, יצרנית התרופות האמריקנית מודרנה הודיעה הלילה כי משרד הבריאות הישראלי אישר את החיסון של החברה לקורונה והצהירה כי הספקת החיסונים לישראל תחל עוד החודש. על פי ההסכם, ישראל תרכוש מהחברה 6 מיליון חיסונים. ישראל היא המדינה השלישית בעולם שמאשרת את החיסון של החברה והראשונה שעושה זאת מחוץ לגבולות צפון אמריקה. בתוך כך, בצל הקריאות במדינות השונות לתת מנת חיסון אחת, מנהל האמזון והתרופות האמריקני, ה-FDA, קבע הלילה כי מוקדם מדי לקבוע שינויים במינון החיסונים, וכי הרעיון לשנות את המינון לא נתמך על ידי מידע מהימן. לדברי הארגון, בלי מידע מתאים, שינויים כאלה עלולים להזיק לבריאות הציבור. מחלקת המדינה האמריקנית מתחה הלילה ביקורת על כוונתה של איראן להתחיל להשאיר אורניום לרמה של 20% תוך הפרת הסכם הגרעין. מהמחלקה נמסר כי השארת האורניום לרמה של 20% במתקן בפורדו היא ניסיון ברור להגביר את המערכה של סחיטה גרעינית, ניסיון שימשיך להיכשל. הדברים באים לאחר שאתמול התייחס ראש הממשלה נתניהו להשארת האורניום באיראן ואמר כי מדובר על הפרה בוטה ומוחלטת של המחויבות האיראנית ואין לכך הסבר פרט לייצור נשק גרעיני. ראש הממשלה הוסיף ואמר כי ישראל לא תאפשר לאיראן לייצר נשק גרעיני. עוד בארצות הברית, היום מסתיים במדינת ג'ורג'יה הסיבוב השני לבחירת 2 מושבים אחרונים בסנאט האמריקני. מדובר על בחירות גורליות שכן אם הרפובליקנים ינצחו את הדמוקרטים לפחות באחד מהמושבים, הם יבטיחו לעצמם רוב בסנאט ויוכלו לסכל חוקים ומינויים של ביידן. מנגד, אם הדמוקרטים יזכו בשני המושבים, יחוללו מהפך בסנאט וירכשו לעצמם רוב שיאפשר משילות רבה יותר. עכשיו לתחזית מזג האוויר. גם הבוקר ענני ערפל מכסים את אזור המרכז והשפלה. לאחר פיזור הערפל יעשה בהיר עד מעונן חלקית והטמפרטורות יהיו מעט גבוהות לעונה. גם הלילה צפויים מרפילים בחוף ובשפלה. מחר יהיה מעונן חלקית ללא שינוי ניכר בטמפרטורות. עד כאן עדכון החדשות. מוזמנים להמשיך לעקוב אחרינו בפייסבוק, בטוויטר, באתר וביישומון של ערוץ 20. המשך צפייה מהנה. תודה שי על החדשות, על מבזק החדשות, אתה יודע, הוא אמר עננים, ואני, אתה יודע, מה מתנגן לי בראש? עננים, אתה יודע, אני לא זמר, אבל ישי לוי. בוא נדבר רק על הדברים האלה, עזוב אותך פוליטיקה, עזוב, תראה את הטבע. אני מתגעגע להופעות, בוא, אז אני מת כבר שיפתח וללכת להופעה. אני מת לראות את הזמרים, את הנגנים, את הקהל, מת. אבל אל תגיד הופעה של מוטי שטיינץ, כי אז השמאל יגיד לך שאתה לא יכול בהפרדה, אתה חייב... אתה נזכר בכל הטירוף שלהם, אתה יודע. בוא, נעשה את זה ברע. רק הקדוש ברוך הוא דפק נגיף, השתיק את כולם. זהו, יאללה, שקט, שבו בשקט, בלבלתם לנו במוח שנים. אפשר לעשות, אתה יודע, את ההופעה ברע, שם אתה לא מחויב בהפרדה, שם מותר. כן, שם מותר. אם זה בריכה בזה, זה, ואתה יודע מה, אני יודע למה אתה חותר שם. אז זהו, טוב, אנחנו כבר נתקדם הלאה. אנחנו רואים גם את התגובות שלכם, המון תגובות בבוקר הזה, ואנחנו רוצים לחזור לפוליטיקה. יערה זרת שלנו איתנו, בוקר טוב. בוקר טוב חברים, מה נשמע? בוקר טוב יערה. אצלנו בסדר, תשמעי, אני כל בוקר פותח, מתעורר, מסתכל על לפיד כדי להבין שאין פה כלום, אין חיסונים, אפס, אפס בינואר. ואז אני אומר, רגע, רגע, משהו פה לא מסתדר לי, את יודעת. אז זה הבוקר, אנחנו צוחקים. חמישה בקבוקונים. מה היינו עושים יערה ללא הבחירות החוזרות? איך היינו מכירים את חברי הכנסת שלנו? מזל שיש לנו ברל קצנלסון שהביא לנו את החיסונים. כן, ובזכותו גם פתחנו את ערוץ 20, אתה יודע, הכל, הכל. כן, ובזכותם הכי חשוב, זה עננים הבוקר, שמענו במבזק, ערפל, הכל, זה הכל, האמת, הם עושים הרבה ערפל. זה, כן. זה, טוב, אבל בואי נדבר ככה, תראה, אני ודרור כאן דיסקסנו קודם, יחד גם עם הלל ביטון רוזן, אמרנו שהסכמי העודפים הם לא מראה על שיתוף פעולה עתידי דווקא, כי זה חלק במשחק. האם הכלל הזה השתנה בשנים האחרונות? הנה, ראית? ידעתי שהיא תגיד לנו הפוך, כן, הנה. תראה,
לא, זה לא הפוך. אני מסכימה עם הנחת היסוד, אבל במקרה הזה, מה שקורה עכשיו בתוך ימינה, לדעתי יסמן הרבה גם הסכם העודפים בין ימינה לבין תקווה חדשה. תראו, המשחק בין ימינה לבין תקווה חדשה, הכל ברור, אבל זה מסמן משהו נוסף. זה מסמן לסמוטריץ' שבנט במחנה רק לא ביבי. עכשיו, בועז, ואני אומרת לכם ככה, תעזבו, באמת, יש את הדיון על הרשימות, איך הרשימה של ימינה תיראה וכו' וכו'. היום סמוטריץ' רוצה הבטחה מבנט שהוא לא הולך בגוש רק לא ביבי. זה מה שמעסיק אותו, ועל זה הם רוצים, ועל זה צריך להיחתם ההסכם ביניהם. ברגע שבנט חותם את ההסכם הזה עם תקווה חדשה, זה מעוטט לסמוטריץ', אני לא בראש שלך. עכשיו, בנט באיזשהו ורטיגו, ורטיגו של סקרים, הוא לא מצליח למצוא את הכיוון שלו, מאז שגדעון סער נכנס למערכה, הוא באמת, הוא מחפש את עצמו, הוא איבד כיוון לגמרי לגמרי, ולכן אנחנו רואים אותו במצב הזה, עושה טעות, אחר טעות, אחר טעות, הוא מתייחס לסמוטריץ' כאיזשהו סרח עודף, ולא כמי שמייצג את הבייס האלקטורלי שלו. צריך להבין, אחרי סמוטריץ' יש משהו כמו 4 מנדטים, בנט היום, לפי הסקרים שאנחנו רואים בתקשורת, עומד על 12, דיברנו אתמול בועז, שזה לא בדיוק 12, זה הרבה פחות. ולכן, בנט פשוט, פעם אחר פעם, זה פשוט מדהים לראות את האיש הזה. הוא ביצועיסט, הוא באמת, הוא נבחר ציבור שיודע לבצע, יודע לקחת משימות ולעשות אותם, אבל מבחינה פוליטית... ולעשות טוב, זה אני מסכים איתך, צריך לומר את האמת. ולעשות טוב, אבל מבחינה פוליטית... כשר ביטחון הוא היה מצוין. נכון, אבל מבחינה פוליטית, כל פעם הוא חוזר לאותו מקום. טעות אחר טעות אחר טעות אחר טעות. מה שקרה אתמול עם תקווה חדשה, מסמן את הפער האידיאולוגי כרגע. אנחנו מדברים על אידיאולוגיה, כן, רק לא ביבי זה לא אידיאולוגיה, אבל מה לעשות, זה השיח כרגע. זה מסמן את הפער בין סמוטריץ' לבין בנט כרגע. והוא עשה את זה מאחורי הגב של סמוטריץ', ואחר כך אנחנו שומעים בערב איזשהו ספין על חבירה לגנץ, גנץ כמובן מחריש, זה ברור שבנט מנסה להפעיל פה לחץ על סמוטריץ', ואני אומרת לך שכרגע הנקודה הכי חשובה בדיון ביניהם, זה האם הולכים ממחנה רק לא ביבי, או שאנחנו נשארים כמו שהוא עכשיו, אגב. זה שהוא לא אומר אני אלך עם נתניהו, לא אלך עם נתניהו, מבחינה פוליטית הוא עושה נכון, כי הוא באמצע, הוא אומר קורונה, אני מזקק בקורונה. אבל בריאלי, ברגע שהוא עושה דבר כזה, כן. הוא פוגע בסמוטריץ' והוא לדעתי מזלזל בו. הוא לא כן. רואה בו שותף, הוא רואה בו סרח עודף, וזה הטעות של בנט. הוא צריך לראות בו שותף. סמוטריץ' מוביל מפלגת האיחוד הלאומי, הם צריכים לשתף פעולה, צריכים להוביל את ימינה. לא אומרת מי יהיה בראש, אבל אני אומרת לעשות את המהלכים ביחד, ובנט לא עושה את זה. וזו הטעות. כן. יערה, רגע לפני שהחבר הטלפון יגלגל להצלה של ידי דרורי, שאל את שאלתו אלייך, כן. רק נאמר שהערב, ב-8 בסיפור המרכזי, יהיה בנט, ונשמע ממנו את הדברים האלה בין השאר. מאוד מעניין, מאוד מעניין. מאוד מעניין לשמוע את הדברים האלה. כן. ואולי, אז תשאל אותו גם, אבל אני אשאל את יערה, בנט מחפש זהות, האם הוא יהיה סמוטריץ' לייט, או שהוא יהיה יאיר לפיד עם כיפה? לאן כרגע הרוח נושבת שם במפלגה? כי לא ברור גם בכלל לאן הם הולכים. זאת אומרת, אם הם הולכים לכיוון הזה של מה שבנט אמר, רק קורונה זה מה שמעניין, ואז למעשה מה הוא מחדש לנו, כי מצב הקורונה הוא מצוין, או שמצד שני הוא בא וסוג של מאגף את נתניהו מימין, וכמו שדיברנו על מערכת המשפט מקודם עם יריב לוין, וכל העניינים האחרים שהם מדיניות ימין כלכלית, שעליה אף אחד לא מדבר לצערנו, במיוחד בתקופה הזאת של המשק, לאן הרוח נושבת במפלגה הזאת? תשמע, בנט בא ממפלגת ימינה, לקח את כל הערכים שלו, שם אותם בצד, אמר קורונה, קורונה, קורונה. אני עוד מזכירה שהוא הלך ותדרך את יוסי ורטר, שהוא שם את מערכת המשפטים בצד, והוא שם את הריבונות בצד, וגם שאלתי את חברי ימינה על כך ברעיונות, ואחר כך הם חזרו בהם והחזירו את הערכים, ואמרו, אנחנו כן עם ערכי הימין, ואז גדעון סער נכנס וטרף לו את כל הקלפים. גם הים בדרך מרץ, לא מרץ, צריך לזכור. כן, והיה, נכון, הזיגזוג הזה נכון. תראו, אי אפשר להגיד על בנט ועל מתן, ובטח לא על סופר סמוטריץ' שהם שמאל. אבל בגלל שבנט בכזה סחרור, לדעתי, הוא לא מצליח להגיע להחלטה עם עצמו, לאן הוא לוקח את המפלגה הזו, ולכן הוא יראה רק ירידה בסקרים. אמרנו כבר כמה פעמים בשידורים שלך, בועז, ברגע שאין אידיאולוגיה, המפלגה שוקעת. וכרגע מפלגת ימינה לא מצליחה למצוא את עצמה. סמוטריץ' וסופר יודעים איפה הם נמצאים. בנט לא יודע איפה הוא נמצא. ואם הוא לא ימצא את המקום שלו,
אז זה לא ילך למקום טוב. אבל אולי זה בא במקום של... שוב, אני מנסה לחשוב רגע במקומו. הוא אומר, תשמעו, אני מנתניהו לא יכול להביא קולות. אני רואה את הסקרים, אני רואה שהליכוד נשאר יציב, אני רואה שראש הממשלה מתחזק, ואני גם יודע שהוא מצליח מאוד עם החיסונים, בניגוד למה שכולם אומרים. אני לא יכול לשנות את הדבר הזה, אני לא יכול להגיד שאין 1,400,000 אולי כבר יותר מחוסנים. אני לא יכול להגיד שאנחנו לא לקראת יציאה ברגע שכולם יהיו מחוסנים, אז יצאנו מזה. וזה הוא מבין שתוך חודשיים, חודש-חודשיים, סיפור הקורונה, לפחות העתידי, אנחנו יודעים שהוא יהיה מאחורינו, על פי החיסונים. זאת אומרת, אי אפשר לחלוק על זה. וכולם מבינים את זה. ואז אולי הוא אומר, רגע, אני יכול לקחת עכשיו קולות רק ממחנה, רק לא ביבי. אז בוא נתנהג ברומא, את יודעת, אז אני עכשיו רק לא ביבי. אז לפי הדברים שאתה אומר, ויכול להיות שזו התוכנית של בנט, אז לפי מה שאתה אומר, אז הוא ייפטר מסמוטריץ', לפי התוכנית הזו. הרי סמוטריץ' מבחינת האנשים שנמצאים במחנה רק לא ביבי, סמוטריץ' הוא המשקולת, הוא הבעיה. אבל אני מזכיר לך שיחד עם סמוטריץ', לפחות על פי סקרים, שוב, אנחנו לא אנשי סקרים ולא מחוברים לסקרים, אבל לפחות על פי הסקרים, יחד עם סמוטריץ', הוא קיבל את ה-24-25 מנדטים. עם סמוטריץ', מי מחנה רק לא ביבי. אתה יודע, הסקרים נכונים ליום שהם נעשו. בסדר, אבל עדיין המצביעים, אם סמוטריץ' נתנו, כי מי שלא רוצה נתניהו, מוכן להצביע גם לשכן שאין לי. נכון, אבל בוא, אז מערכת פוליטית והכספים השתנו, גם שנת קורונה, הכל פה משתנה מאוד מהר. כמו שאמרת, הקורונה, אנחנו רואים כבר את הסוף, ברוך השם, וברגע הזה בנט צריך למצוא לו משהו אחר לעשות, והוא פשוט לא מחליט. הוא מצד אחד ככה, אתה יודע, לעשות את המהלך הזה על הראש של סמוטריץ', זו פגיעה מאוד מאוד קשה, ואחרי זה גם ללכת לבית היהודי ולנסות לסגור איתם. הוא עושה הכל, אבל הכל, אבל הכל, כדי שסמוטריץ' יצא מהמשחק, ושוב אנחנו חוזרים לחוסר האחריות באמת מבחינה פוליטית של האיש הזה. עוד פעם לעשות את אותו מהלכים עם סמוטריץ', לוותר עליו, לבזבז לימין מנדטים. זה כל הזמן ההתנהלות, אנחנו חוזרים לסיבוב הראשון, ממש. אגב גם דרור וגם יערה, אני חייב להגיד לכם שכותבים לנו כאן צופים, אני רואה כבר השלישי או הרביעי שכותב את זה, שסמוטריץ' זה היה הזמן שלו לבקש מנתניהו שריון. אני תמיד טוען את זה. ואז להיות בליכוד ולהתקדם הרבה יותר מה שהוא נמצא היום, כי הוא בן אדם מאוד איכותי. וזה מה אם קודם את זה, אני מניח של ליכודניקים גם. אמרתי את זה גם הפטריוטים, שאם נתניהו רוצה לעשות ולרענן את הרשימה שלו, הוא חייב לשריין את סמוטריץ' שיביא לו את 4 מנדטים. בואו נזכור גם יערה, את בטוח זוכרת שבבחירות מועד א', בנט לבד, לא עבר את אחוז החסימה, וסמוטריץ' עם איזה מועמד אפור כזה. 30 שנה, לך תזכור, מתי היו הבחירות האלה? כמו הרב רפי פרס. בסופו של דבר, הם כן עברו את אחוז החסימה, אז בואו להגיד שסמוטריץ' הוא משקולת, נראה לי שבנט קצת מתבלבל בכוח שלו, במיוחד שלא היה אלטרנטיבה, עכשיו יש את גדעון סער, ובינינו, מי שרוצה להצביע לחיקוי של יאיר לפיד, יצביע למקור ליאיר לפיד, אז אני לא מבין גם את המהלך של בנט. לדעתי, בנט צריך ללכת על הקטע הכלכלי, גם כי הוא יזם, ובאמת הצליח בעסקים, וגם כי באמת אין איזה מפלגה שמעלה על נס את כל העניין הכלכלי, הליברלי הזה, לפתוח את כל השווקים במדינת ישראל, שהכלכלה שלה הרבה פעמים ריכוזית בהמון תחומים. כן, כן, אבל בנט בעניין הזה אין מה לעשות, ואנחנו רואים את זה במנדטים, הוא התרסק והוא כרגע, הוא לא מצליח למצוא את הכיוון. כי הוא נטול זהות, בדיוק, זה בדיוק מה שאמרנו, הוא נטול זהות, ואף אחד לא יודע מה הוא. אגב, לאן נעלמה הילד שקד? זו שאלה מאוד חשובה ומעניינת. אני שואלת אותה הרבה זמן, אגב. אם תמצאי אותה, תעדכני. הילד וסמוטריץ' בקשר טוב, ועדיף להם עכשיו לא לדבר יותר מדי, וגם יש אינדיקציות כאלה ואחרות, לכל מיני אינדיקציות אחרות, אז אנחנו... רק שלא תהיה ענות חריגה. מסיקים מזה שיש אינדיקציה בעניין הזה. זה הדבר היחידי שאנחנו מסיקים מזה. אני רוצה לסיום לשאול אותך על הנושא של שר התקשורת, שהוא גם שר הביטחון, שהוא גם נכנס למשרד המשפטים. כן, אתמול בני גנץ נכנס למשרד המשפטים, הוא שומר את התיק הזה. שלושה טלפרונטרים, אני מסכן, הוא מסכן, מסכן. כן, הוא לא יודע לאן להסתכל. כן. אבל אתה יודע, הוא עכשיו מנסה ככה לקחת את ה... להמשיך מה שניסנקורן עשה. אני גם לא מבינה הרעש הגדול הזה מניסנקורן, אנחנו רואים אותו ביחד עם חולדאי. אחרי כל הרעש שעושה בקדנציה האחרונה, על פי הסקרים הוא שווה 8 מנדטים. ואני אגיד לך שמבסים, חולדאי לא מרוצה וניסנקורן מרוצה, כל אחד לוקח את זה לאן שהוא רוצה. אבל, אתה יודע, עם כל הרע שהוא עשה, שומר, זה מגן שלטון החוק, שומר על השומרים וכו', 8 מנדטים ביחד עם חולדאי. אבל זה עדיין יותר גדול מכחול לבן.
נכון, אבל צריך לקחת בפרופורציה את כוחו האלקטורלי של ניסן קורן, אחרי כל הרע שהוא עשה פה בחצי שנה האחרונה, או קצת יותר באותו שר משפטים. בכל אופן, גנץ נכנס לתפקיד, הוא ערך שיחות עם האנשים, וצריך לשים לב, שומר על השומרים וכו'. ואני שואלת אתכם, דרור ובועז, מה קורה עם חקירת המימד החמישי? איך שר משפטים, שיש נגדו חקירה פתוחה, אנחנו לא שומעים שום דבר על העניין הזה? חקירת המימד החמישי... הלכה דרי פלחסי כבר לא תופסת. חקירת המימד החמישי... הלכה דרי פלחסי... לצערי, אני לא, אני, אין לי שום עניין איתה, יש חוק ואני מתייחס לחוק, אבל איך יכול להיות ששר משפטים, יש נגדו חקירה פתוחה, אני מזכירה, חקירה שעברה מהמשטרה, ככה מהפרקליטות למשטרה, מהמשטרה לרשות להגבלים עסקיים. כן, אבל חייבים להזכיר שכל הזמן אמרו שהם לא הולכים לחקור אותו, וזה לא חדשות, ולא זה, כבר דאגו להוציא לנו את כל השטויות האלה. נכון, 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 נכון. ואם לא אותו, אז את מי כן? איך חוקרים פרשה כזאת בכלל? אבל אנחנו יודעים שחקירה מתקיימת על הממד החמישי, בני גנץ עמד בראש החברה הזו, הדברים, ושים לב, אין הדלפות, אין אמירות, אין שום דבר, הכל בסדר, לא מדברים, לא זה... יש פה שר משפטים שהחברה שהוא עמד בראשה עומדת בחקירה, יש שם דברים מאוד אפלים שיצאו מדוח מבקר המדינה על הממד החמישי, על הפגישות שהוא ניהל עצמו עם אלשך ועל דברים שנסגרו שם, על כסף שעבר במיליונים, על קניין רוחני, קניין רוחני של אזרחי מדינת ישראל שמסתובב, אנחנו לא יודעים כלום, זה באמת מדהים בעיניי. הוא ישמור על השומרים, זה מעניין מאוד. אני אסביר לך, יערה, במשפטוקרטיה שלנו, הוא שומר על המערכת, והמערכת שומרת עליו, פשוט. כן. אבל איך אפשר לשמור על המערכת שאוזן שמאל לא שומעת? או כמו שאומר, לא שומע אותו. בועז, אם יש זמן, אתם רוצים עוד אנקדוטה מעניינת על הפריימריז בליכוד? אין זמן, אבל שאנקדוטה, המילה דומה לאינדיקציה, אני רוצה. במשפט, במשפט, תקשיבו, במשפט, כמו אנחנו יושבים בתוכנית שלי, ואנחנו מדברים על הפריימריז בליכוד. מה שקרה, אנחנו יודעים מה קורה בית הדין, נתניהו, שישה שריונים, את זה אנחנו יודעים. אממה, אני שומעת מהבוקר לחשושים על חברי מרכז שרוצים להגיש עתירה לבית המשפט המחוזי בעניין הפריימריז בליכוד. עובר מאחוריי באמצע שידור חי מיקי זוהר, אנחנו עוצרים אותו לשתי שאלות, הוא אומר כן, הוגשה עתירה לבית המשפט המחוזי. בית המשפט המחוזי, בעצם אותם חברי מרכז דורשים שכן יתקיימו פריימריז בליכוד, אם יתקיימו כאלה פריימריז בליכוד, זה גיים צ'נג'ר רציני גם לנתניהו, גם לכל המפלגה. למה זה מעניין? למה זה מעניין? כי לפני יומיים, מה שלא נהוג בדרך כלל, בית המשפט המחוזי התערב בעתירה של מפלגת העבודה. ועכשיו מכריחים כן, את מפלגת העבודה... כן, אבל שם היה שינוי בתקנון, ופה לא... נכון, פה נכון. זה קצת שונה, אני לא רואה שיהיה פריימריז, אם אני לוקח על לקחי העבר. יש פה שני הבדלים, האחד, החוקה של הליכוד שונה, והשני שבליכוד לא ניתן פסק דין של בית הדין של הליכוד. אז יש פה שני הבדלים קריטיים, אבל עדיין... יכול להיות שזה קצת ישנה את המשחק, דברים מתחילים קצת לזוז, יכול להיות שבית המשפט המחוזי ייתן איזושהי איתות עזרה לליכוד. יכול להיות שיתפתח מהדבר הזה משהו מאוד מאוד מעניין. זה גם רק מעורר את מצביע הליכוד לדבר עוד, זה לא מזיק. הליכוד שיהיה פריימריז. אבל לא שבית המשפט יקבע, אלא שהליכוד יקבע. לטובה, אני חושב שלטובת עם ישראל צריך פריימריז, לא בטוח שהם יכולים לעמוד בזה בתקופה הזאת מבחינת לוחות זמנים, וזה סיפור וזה כספים. וזו תקופה שאתם יודעים, נכון, אי אפשר לפתוח, לרוץ ברחובות ולגייס אנשים, זה קורונה, וזה בניגוד לכל תפיסת הליכוד שצריך להישמר ולהיסגר, לא יודע כמה זה טוב, לא טוב, אבל צריך באמת בדברים האלה. השאלה המעניינת היא האם ההחלטה של המחוזי בעניין מפלגת העבודה תשפיע על העניין עם הליכוד, אמרנו יש הבדלים, אבל נמשיך לעקוב, זה מאוד מעניין הסיפור הזה. יש לי אינדיקציה שזה שונה. טוב, תודה. תודה, חברים, יערה, זרד, יום טוב. עוד הפסקה, מה אתם אומרים? יאללה, נכין קפה קטן, נחזור מיד. האולפן הפתוח כאן מאולפן ערוץ 20 בקריית אתא, חזרנו, בוקר נפלא לכל עם ישראל, בהחלט בוקר יפה בחוץ, עורך דין יוסי פוקס, פרשן המשפטי שלנו, מצטרף אלינו, בוקר טוב. בסדר, תשמע, ראית את המכתב שחשף אראל סגל, המכתב הזוי הזה של סגן ראש מחש, בנושא של החוק, של השוטרים, האהוביה, איך אתה רואה את הדברים? לא בפעם הראשונה, סעדה הופך להיות, אני לא רוצה להיות בוטה, אבל מעין צדיק בסדום של מה שקורה שם, וחושף
את מה שקורה בגוף, שהיה אמור להיות ביקורת אמיתית על משטרת ישראל. אנחנו יודעים שהאירוע הזה, אירוע טרגי וגם אירוע חמור מאוד, כאשר לפי כל הבוחנים שהגישו דוחות, הרכב של השוטרים נגח ברכב של אותם נערים, הרכב שלהם התהפך, וכתוצאה מכך האוביה נהרג. אלו העובדות. במקרה כזה, לשחרר את השוטרים שהיו מעורבים, ולא לעצור אותם מיד ולמנוע שיבוש חקירה, זה דבר פשוט מקומם. ובעצם המכתב הזה חושף שגם מי שחקר במחש הנחה לבצע את אותה חקירה קודם, אבל ראשת מחש, ולא בפעם הראשונה, החליטה לשמור עליהם ופשוט שחררה אותם, ובעצם מנעה את האפשרות לחשוף את מה שבאמת היה פה, לחשוף את האמת. כן, מנעה לחשוף את האמת, וזה סיפור שצריך לראות לאן זה לוקח אותנו הלאה, כי אין ספק שעכשיו מחש בבעיה עם הסיפור הזה, כי נחשפו מה שנקרא. בהתנהלות שלהם, ומי שחשב עד היום שמחש באמת בודק את השוטרים, הבין שיש לא מעט פעמים שמחש מחבקת את השוטרים בכל מקרה. אגב, נוסיף שבעיקר שראשת מחש היא חלק בלתי נפרד מהדיפ סטייט, מהפרקליטות שבתוך הפרקליטות, זה מה שקורה פה. יש בתוך מחש אנשי אמת, שונאי בצע, שפשוט רוצים לחשוף את האמת, ואנחנו יודעים שרוב השוטרים עושים את מלאכתם נאמנה, אבל את אותם אלו שחטאו, צריך להניש אותם אפילו למען ישמעו ויראו, ותראו אירוע, רואים את כל ההפגנות הסוערות שיש בעקבות האירוע הזה, וכולנו מבינים שבלי ועדת בדיקה או חקירה בלתי תלויה, זה לא יעצר. טיפור זה לא יעצר. כן, לא יעצר. טוב, אני רוצה רגע, למי שלא יודע, היום אנחנו יודעים, זה היום האחרון אם אני לא יודע, היום צפויה המדינה, הפרקליטות מה שנקרא, להציג, להמציא, להציג במילים פשוטות, את האישורים הכתובים, לפחות ככה אנחנו מבינים, שמנדלבליט נתן או היה אמור לתת לפתוח בחקירות נגד נתניהו. איפה אתה חושב שאנחנו נמצא את עצמנו ביום הזה? אז כך, בהחלט היום באמת היום האחרון, בית המשפט קצב להם 7 ימים, היום צריכים להגיש למעשה, נזכיר את טענת המדינה. טענת המדינה הייתה שחוק יסוד הממשלה לא קובע באיזה פורמט צריך להינתן אותו אישור, וגם לא מחייב את קיומו בכתב, ובכלל הם טענו גם שזה לא חלק מחומרי החקירה, ובכלל לא צריך למסור את זה לסנגורים. צריך לומר שזה בעצם רמז לכך שאין לנו אישור כתוב. זה היה צודק, רמז. צודק, אבל מה שיפה כאן, זה שבית המשפט דחה מכל וכל את כל הטענות שלהם בעניין הזה, אמר זה חלק מהותי אפילו מחומרי החקירה, משום שאנחנו יודעים שהיות ומדובר בראש ממשלה, אז תנאי סף, להתחיל בהליכים פליליים כלשהם, זה אישורי יועץ לפתיחה בחקירה פלילית, שיכולה להתקיים רק אחרי שאגב נודע על ביצוע עבירה. נזכיר שבערוץ 20 חשפנו לא פעם את הדייג, את הפישינג שבוצע על ידי המשטרה עוד לפני שניתנו גם מהאישורים הניתנים. בכל מקרה, בעצם בית המשפט סינדל, וגם פרקליטי נתניהו די סינדלו את המדינה, כי הם לכאורה הודו שההחלטה ניתנה בעל פה, כך שלכל היותר, מה שהם יכולים להציג זה איזושהי תרשומת פנימית שבוצע, או פרוטוקול שנערך באותו יום שבו היועץ אישר לכאורה, אני אומר, את הפתיחה באותם חקירות. ואני רוצה להוסיף עוד דבר. הפלפול של המדינה על העניין הזה, שללא כתוב שההחלטה צריכה להיות בכתב, צריך לומר שבמשפט מנהלי ציבורי, יש מושג שנקרא חובת ההנמקה. כל רשות מנהלית זה חובה שקיימת בחוק וגם בפסיקת בית המשפט העליון, שכל רשות מנהלית, אגב היועץ הוא רשות מנהלית במדינת ישראל, חייבת לנמק את החלטותיה. ולכן, איך יכול להיות מצב שההחלטה ניתנת בעל פה והיא מנומקת? ולכן גם במקרה הזה הם נופלים פה, כי בלי הנמקה הם לא מקיימים את החובה החוקית של הדבר. יוסי, סליחה על הראש הקרימינלי שלי, אבל מה מונע ממנדלבליט להוציא עכשיו מכתב, לחתום, לכתוב את התאריך הרלוונטי, שהוא הרבה זמן אחורה, ופשוט להציג אותו? כי אין להם את זה מראש, הם לא, אחרת היו אומרים. תראה. ברגע שהם זרקו בעל פה וזה, הם אכלו אותה, נפלו. אז אני אומר ככה, זה שאין להם עקבות בהתנהלות שלהם מול נתניהו, אנחנו רואים את זה מדי יום,
לא מאמין שהם יעשו את זה, כי המשמעות, הסיכון שהם יקחו על עצמם, זה ביטול כתב האישום באופן ודאי. זאת אומרת, זה סיכון. לכן אני מהמר, אם אני צריך להמר על מה אנחנו נראה היום, אנחנו נראה איזושהי תרשומת פנימית. אנחנו נראה אינדיקציות, יוסי, אנחנו נראה אינדיקציות. זה נכון. ההמצאה החדשה מבית הפרקליטות, שלא צריך כבר ראיות, אלא מספיק אינדיקציות, אתה צודק. בהחלט זה המקסימום שנראה היום. עכשיו אני רוצה לומר עוד דבר בהקשר הזה חשוב. יש טענה שבאמת, אוקיי, מה זה משנה באמת? אם ניתן אותו אישור והמשטרה הלכה וחקרה, מה אנחנו פה באמת על פרוצדורה, אנחנו עושים עניין, ואני רוצה לומר בעניין הזה, שיש רק שני חוקי יסוד שבהם נדרשת הסכמת היועץ לפתוח בחקירה פלילית, והלשון היא זהה. זה דבר מעניין, זה בחוק יסוד השפיטה ובחוק יסוד הממשלה. זאת אומרת, כשרוצים לפתוח בחקירה פלילית נגד שופט ונגד ראש ממשלה, וראה זה פלא בועז, אין תקדים במדינת ישראל שבו הוחלט לפתוח בחקירה פלילית נגד שופט, ולא ניתנה החלטה מנומקת בכתב, אגב, רק לפני 3 שנים, נגד השופט דנצינגר בעליון, אם אתה זוכר, 4 שנים, שנפתחה חקירה פלילית, בכתב עם נימוקים, ולכן אני בכלל לא יכול להבין איך המדינה יכולה לטעון את הטענה. כן, בהחלט מעניין, אבל אנחנו נחכה ונראה באמת מה היו הטענות האלה ולאן זה הולך. עורך דין יוסי פוקס, אני מאוד מודה לך על הדברים. תודה. בוקר טוב, המשך יום שקט ונפלא. ומה אתה אומר, דרור, עוד קפה קטן? יאללה. או מים, מים עדיף, לא? מים, קפה, אני זורם. העיקר הכושר והבריאות. הפסקה קלה, מיד חוזרים. חזרנו אולפן הפתוח, הזמן אץ רץ לו 33 דקות אחרי השעה 9 דרור, ואתה יודע, אין שינויים משמעותיים. זה רק דבר אחד משתנה לו כל רגע. עוד מחוסן ועוד מחוסן ועוד מחוסן, ותוכנית נתניהו להוציא אותנו מהבוץ הזה, פועלת יפהפה בצורה נפלאה, אבל זה אף אחד לא יכול לקחת לו את ההישג האדיר הזה בתוך כל מבול הבלגן שלא הוא יצר ושלא אף אחד מאיתנו יצר, אולי סינים, אני לא יודע מי. וגם מודרנה שהודיע שאושר כאן על ידי משרד הבריאות שלנו, ואנחנו מתחילים לקבל גם מהם בקרוב חיסונים, ככה ששם מדובר על כמות אדירה, ככה שאין בן אדם שישאר כאן ללא חיסון, דור. זה מצחיק שאתה אומר את זה שאי אפשר לקחת לו את הקרדיט, לקחו לו, מה זה? אמרו תודה לחיים רמון, תודה לממשלת רבין, תודה לברד קצנלסון, תודה למשה רבנו, תודה. אתה יודע, לפעמים הפתולוגיה הזאת זה כבר, אתה יודע, מביך. זאת אומרת, צריך להיות ענייני, גם אתה מבקר את נתניהו, זכותך לחלוק עליו בכל דבר. יש עובדות, אתה יודע, זה כמו קבוצת כדורגל, שאם נצחת, אז אם נצחת, אין מה לעשות, אתה לא יכול להתווכח עם זה. אבל, תשמע, האובססיה זה משהו מטורף, אבל בסדר, אתה יודע, הכלבים נובחים והשיירה עוברת, ברוך השם מדינת ישראל מחוסנת, אבל למרות זאת, אנחנו צריכים להיזהר, תשמע, 8,000 מאומתים ביממה האחרונה, אז צריכים להתעורר על עצמנו ומהר. כן, וליאת כתבה לנו כאן ברקע, ליאת רצון שנרכיב לה, נראה לה איך יכול שר או בנט או מי מהם להרכיב ממשלה ללא נתניהו, ואני חייב לומר לך, אני לא מצליח. זה יכולות רק של רביב דרוקי. לא, לא, כן, אבל בוא נדבר, בוא ננסים עניינית. עניינית, צריכים הרי לתוך המשוואה הזאת, תסכים איתי גם את ליברמן, נכון? וגם את לפיד. עזוב רגע מרץ ומשותפת. אני מדבר איתך עוד הרבה לפני. צריך את לפיד וליברמן? נכון? צריך, כן. ואתה צריך גם חרדים, מי מהחרדים? אתה חייב. נכון. אחרת אין מספיק קולות. אבל החרדים לא יושבים עם לפיד. בחיים לא יושבו עם לפיד, ועם ליברמן יושבו. אין סיכוי, צריך להבין אצל החרדים דבר אחד. נכון, יכולים להגיד, יכולים לקנות אותם בכסף, יכולים... דרור, את כולם יכולים לקנות בכסף ואת כולם קונים בכסף. אני לא חושב שכל... רגע, כי ריבוי תיקים, גם כשמפלגה באה עם דרישות של תיקים, זה כסף. מה זה דרישות של תיקים? זה כסף. זה תקציבים לפה ותקציבים לשם, תקציבים למוסדות שאתה מקדם ותקציבים... ככה זה עובד בפוליטיקה. אין מה לעשות. ואתם יודעים מה זה בסדר? כי הציבור שלח את הנבחרים האלה, יודע מה הוא שלח, יודע מה הוא רוצה. רצון העם, זה מה שהם נאבקים עליו בסופו של דבר המפלגות. כמו ערבים אומרים לך את זה בפירוש, אנחנו הולכים עם מי שנותן לנו. הם אומרים את זה, אתה שומע את מנסור עבאס, הוא אומר, זה לא עניין של... אני לא עם נתניהו בכל הקטע הזה של תפיסת עולמו, ובטח אנחנו רחוקים שנות דור ממחשבותיו הפסולות ואפילו הזויות בלא מעט דברים, ותמיכתם של חלק מהחברים שם, הם כמעט לא כולם בטרור,
בכלל לא העניין, אבל הוא אומר לך, אני מקבל ממנו פיתוח כפר, אני שווה לי. מסתכלים על זה ברמה הזאת, אתה יודע, קח את זה להבדיל, איחוד האמירויות, כל אלה, לא מעניין אותם עכשיו כל מה שקורה עם הרשות והשטויות שלהם, מעניין אותם, אתה יודע, ביזנס עם ישראל, עזוב בצד את הכל, אנחנו נהנים, זה נהנה, זה לא חסר, אתה מכיר את כל הדברים האלה, אבל כשאני מסתכל, לוקח את זה חזרה לשס, והמפלגות, ויהדות התורה, ואני מסתכל על המפלגות האלה, ואני אומר, החבר'ה האלה, יש דבר אחד שלא, שום כסף לא יקנה. שום כסף לא ישנה להם תפיסת העולם על השבת, למשל. שום כסף לא ישנה להם תפיסת העולם על אוכל כשר. ושום כסף לא ישנה להם תפיסת העולם והפעילות והאג'נדה והאמונה בנושא הגיור, ונישואים אזרחיים, ולהטאבים, וכל הדברים האלה. ובדברים האלה, המרחק בינם לבין לפיד, הוא לא שנות אור, הוא מרחק שלא ניתן בכלל לגשר עליו. חוסר אמונה, חוסר אהבה, ואני לא רוצה להשתמש במילים קשות יותר, אין שם שום חוט מקשר, זה לא יקרה. ולכן למחנה סער, בנט, אחרים לא משנה מה, עם חיבור שהוא לא לנתניהו, אין את המפלגות האלה. המפלגות האלה הלכו רק עם מי ששומר על השבת. אני אומר את זה ככה במילה כללית. תראה, החרדים עשו להם עוול במשך שנים, מציגים אותם כחמדנים, והם לא חמדנים מאשר שום מפלגה אחרת שרוצה את הכוח שלה, את התקציבים שלה, לגיטימי לחלוטין. פוליטיקה זה אינטרסים, גם היחסים הבינלאומיים, שאתה אומר האמירויות, ברור, יחסים. כרגע מה שמדיק את האמירויות, אתה חושב זה בנוי התנחלות או לא בנוי התנחלות, יש מחסום או אין מחסום, מה שמעניין אותם זה שיהיה להם איזושהי ברית הגנה עם מדינה שהיא מעצמה למעשה במזרח התיכון, כמו ישראל, כי הם דואגים קודם כל להישרדות האישית שלהם. כמו שאתה אומר, הקואליציה הזאת לא יכולה לקום. ראינו את כחול לבן ואת הליכוד בממשלת אחדות. זאת אומרת, באמת, בין כחול לבן לליכוד אין פערים, נגיד, כמו בין החרדים לבין לפיד או ליברמן. ולמרות זאת, הממשלה הזאת לא יכולה לתפקד. כל אחד מושך לכיוון שלו. אז גם שר, אגב, שר, אלקין, מה להם וליאיר לפיד וליוראי להב הרצנו. זאת אומרת, מה להם? רק לא ביבי. נכון, בגלל זה נאמר זה, אנחנו לא מתקדמים, בוא ננסה משהו אחר, ככה הם עובדים. ניסויים שמתחילים בחטא, מסתיימים בחטא, ואותו דבר פה, לכן זה לא יכול, גם מספרית זה לא עומד, אבל בואו נתקדם, זה הייתה, רצו להתקדם בכחול לבן, הלכו אחורה, או יותר נכון, נתניהו, פירק להם את הצורה, לקח אותם אחורה, בשנייה אחת עשה ככה, אופס, כסף פוליטי. שרת את המפלגה שזה ליחה, איך תדע? כן, עזוב, נו, למה אתה מבזבז את הזמן? לקחת לי עכשיו חצי דקה, וכשאני עונה לך זה כבר דקה. חבל. סמר ברם, ערבי נוצרי, פעיל ליכוד, מצטרף אלינו, ידידי סמר ברם, צריך לומר, בוקר טוב לך. שלום לכם, שלום לכל המאזינים. מצוין, יוצא שריון כמה שאני זוכר, נכון? לא שכחתי, לוחם. שירת בצהל באהבה רבה, אתה רואה את כל הדיבור והשיח היום על הליכוד של ראש הממשלה נתניהו שרוצה לשריין נציג לערבים ברשימה שלו, איך אתה רואה את הדברים? תשמע, אני מאוד התחברתי לעניין הזה, אגב זה לא חדש לי, כי ממשלת הליכוד בשנה האחרונה ובשנים האחרונות העבירו יותר מדי חוקים למען המגזר הערבי ותקציבים למען פיתוח המגזר הערבי, וזה לא בגלל מנסור עבאס ולא בגלל כל הרשימה המשותפת, זה בגלל ראש הממשלה וממשלת הליכוד וכל החבר'ה בליכוד פה. אני רואה שזה צעד מאוד חיובי לעשות את זה. בבחירות האחרונות אני הובלתי את קמפיין הליכוד במגזר הערבי, וגם אני מקווה שאני אוביל אותו שוב פעם על זה, ועשינו המון עבודה טובה והמון אנשים במגזר התחברו לליכוד והצביעו לליכוד המון, 2% מהבחירות מספר 2 למען הליכוד. אני מאוד מתחבר לדעה הזאת, ואני מאחל בהצלחה לראש הממשלה, למי שרוצה להישריין. סמר, כמה אחוז לדעתך מהערבים הנוצרים בישראל מצביעים לליכוד או למפלגות ימין? כמה אחוז? בערך. זה בערך 5% מהעידן. 5%? כן, 4%, 5% ככה, פחות או יותר. למה? אבל הרי ידוע וזה ברור וזה מוכח שהמקום היחידי במזרח התיכון שהוא הכי בטוח לנוצרים, והבטוח היחיד למעשה, לא רק הכי בטוח, זה ישראל. אתה צודק במיליון אחוז, שיש לך כל מיני אנשים שמשקרים ועושים כנסים עם כל מיני הסתה ו... כמו המפלגות הערביות וכל מיני אחרים, אז מן הסתם שם יש אנשים שאוכלים את השקרים שלהם ואת
לאג שלהם, אבל עכשיו הם הבינו שמה שהמפלגות הערביות עושים זה לגנוב את הקולות שלהם לטובת השם שלהם, לטובת האינטרס האישי שלהם, ולשרת את השם שלהם מול הרשות הפלסטינית, מול תושבי השטחים שחלק מאוד גדול מהם שהם מחבלים, שרוצחים את אזרחי ישראל, והרוב הפנים את זה עכשיו, ונכנסים בזה עכשיו, הפנימו את זה, והמון אנשים גם לא יצביעו להם בבחירות האלה. יהיה סחף, כמו שאני אומר, על הליכוד, סחף אדיר, אני אגיד את זה באופטימיות, אבל אנחנו נעבוד קשה, ובעזרת השם נצליח עם זה. מעניין, מעניין לשמוע את הקול הזה, דרור, ואני מכיר אישית את סמה, באמת, בן אדם מדהים, איש שאוהב אנשים ואוהב את המדינה ואוהב כל מה שקורה כאן, ואני רוצה לשאול אותך סמה, גם אתה, אתה נתקלת, עברך הצבאי, אתה לוחם בשריון. נכון. הותקפת, הותקפת מן הסתם, ועברת מה שעוברים חיילים נוצרים. עברתי תקופה לא קלה, איך שהתחלתי לשרת, היה לי נתק מאנשים מהכפר, ולא מעניין אותי שניתקו אותי קשר. העיקר שאני עושה את מה ששלי, היה לי כללות, זה ספגתי, המשפחה שלי לא קל, אבל התגברנו על זה כמו שאומרים. כן, אבל חשוב להגיד בועז, וסמר אתה בטח יודע את זה יותר טוב מכולם, הליכוד והימין בכלל די הזניחו את העדה הנוצרית בישראל, כי באמת עם העדה הנוצרית... אתה גם יכול לראות בתרבותית והכל, אין קשר. בשנים האחרונות לא, מה שעשה ראש הממשלה לגבי העדה הנוצרית ב... לא, אני אומר מבחינת הסברה, סמר, מבחינת הסברה. בשנים האחרונות, הסברה, כן. אין מספיק הסברה בקרב העדה הנוצרית. זאת אומרת, כמו שאתה אומר, הם כפופים כל הזמן. אבל יכול להיות, תסלחו לי חברים, אבל יכול להיות שראש הממשלה עכשיו... מראה, זאת אומרת, אתה עד היום יכלת לבוא עם דיבור, היום אתה בא ואתה מראה הסכמי שלום עם מדינות ערב, אתה מראה שאפשר אחרת, הרבה יותר קל לבוא ככה עם הסברה כזאת. נכון, אבל צריך להתחיל ולעשות ההסברה שם כדי, כי כמו שסמר אומר, הם מוקפים בכל התעמולה הזאת של המפלגות הערביות, ותשמע, זה משפיע עליהם. שראש הממשלה לפני כמה שנים אמר שראש לפני כמה שנים פתחו עמותה למען גיוס העדה הנוצרית, שראש הממשלה התחבר אליה ועזר לה המון להתקדם. כן, עזר לה המון להתקדם. העמותה הזאת וקידם אותה, ואחוז העלייה באחוז הגיוס לקרבי ולגיוס לצהל, בעיקר בקרב העדה הנוצרית, עלה בשנים האחרונות עלייה מאוד משמעותית. סמר ברם, לוחם שריון לשעבר, פעיל נוצרי, פעיל ליכוד, צריך לומר, תודה רבה לך על הדברים. תודה, סמר. בוקר טוב. תודה. רק בשורות טובות. מעניין הדרור, הסיפור הזה של שריון ערבי וזה, אתה יודע, אני דרך כלל פחות מתחבר להגדרה. אתה יודע, ליכוד, תראה, אולי אין פריימריז, אולי כן יהיו בסוף, נראה לי שלא, אבל... אבל מי שרוצה שיבוא ויתמודד, ואם יש לו כוח להביא את הנציגים שלו ולהכניס אותם ולגרום... אתה יודע, זה מה שיפה בליכוד, הקטע הזה שהציבור בוחר. יש להם כבר תקופה שהם... זה נקרא דמוקרטיה, אתה יודע. כן, בסדר, זה נקרא מה שצריך להיות, אבל זה לא קורה בשום מקום אחר. ראית את לפיד? לזה אני אומר, זה מזעזע שאנחנו מתלהבים מזה, שהציבור בוחר את נציגיו, כאילו. ראית את לפיד, כל יכול. הוא החליט שהוא מחליט. אבל הוא הצליח להחליט. ואתה רואה, ויש דבר אחד שהוא מצליח. דבר אחד שהוא מצליח, להגיד שזה הוא והוא והוא והוא. היי לפיד, אפס חיסונים בינואר. שכחת את האחד ועוד הרבה מספרים לפני, הוא שכח, הוא הלך על ה... הוא הסתכל, אתה מבין? מהצד השני, הוא הסתכל על המספרים מימין לשמאל, הוא עשה הפוך. זה כמו שהוא אמר לנתניהו... הסתכל ימין, הרי רק אפס. זה כמו שהוא אמר לנתניהו שהוא לא מבין את היחסים בין ישראל לארצות הברית. בסדר, לפיד... כי הוא לא מבין. לפיד... כי הוא לא מבין. הוא אמר איזה... בסדר, אתה יודע, לפיד הוא לא בדיוק אדם שכדאי להשחית עליו בילים, אבל חשוב להגיד בו אז בהקשר למה שדיברנו קודם. תראה, זה לא העניין של ערבי, לא ערבי. אתה יודע, בסופו של דבר, כולנו בני אדם והכל טוב יפה. השאלה מה אותו בן אדם... זאת אומרת, אני מעדיף את סמר ברם הערבי, אני מעדיף אותו 10 פעמים מאשר את אופר כסיף, למשל. אוקיי, אנשים מהסוג הזה, את אופר כסיף היהודי לצורך העניין. זה מאוד מאוד תלוי באנשים האלה, אבל תדע לך שהמון המון ערבים נוצרים, וצריך להפריד בין הערבים הנוצרים למוסלמים, למרות שלנו נראה שכולם ערבים, בין הערבים זה שוני אחר לחלוטין, לכן אני אומר, זה פספוס מאוד מאוד גדול, שלפחות בקרב העדה הנוצרית,
כמו שסאמר אמר, רק 5% מצביעים לליכוד, למרות כל מה שמדינת ישראל וממשלת ישראל עושים למענם. ואנחנו נעשה גם למענכם, שתוכלו שנייה להביא איזה משהו לשתות ולהמשיך לצפות בנו. הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח חזר, לפני שנחזור קצת לפוליטיקה, עם כמה עדכונים, גם דרור, אתה יודע, חבר הכנסת ביטן, חמרה במצבו, קורונה, גם אתה מספר לנו עוד תלמידים שעוד מאומתים במערכת החינוך. רפואה שלמה לכל חולה עמו ישראל, מי שיכול באמת להתפלל על חבר הכנסת ביטן, בבקשה שיעשה את זה, אדם יקר, וכולם אנשים יקרים, האמת אף אחד חלילה לא מגיע לו לחלות, אבל אם אפשר להתפלל לשלומו, אמן, כן יהיה רצון. אמן, אמן, אמן. ורגע לפני שנחזור לפוליטיקאים, נועם סלע, פרשננו שנמצא כבר על הקו, רק נעדכן אתכם בעוד דבר נחמד. פרשן יעקב ברדוגו מצטרף אלינו לערוץ 20, יגיש תוכנית שבועית בנושא הפוליטי, בחירות, יחד עם ליטל שמש. ממשיכים לחזק את השורות כאן בערוץ 20. זוכרים שהבטחתי לכם באולפן הפתוח, כל אלה מקשקשים וכותבים ואצלנו כולם מצטרפים. אז הנה, גם יעקב ברדוגו מצטרף לנבחרת ערוץ 20. אנחנו נהנה משירותיו והשירות שהוא נותן לנו גם בסיפור המרכזי, פרשנות. יחד עם ליטל שמש, יש תמיד מה לצפות בערוץ 20. נועם סלע, הנה עוד אחד שאיתנו. בוקר טוב. שלומכם. בוקר טוב. בסדר, אתה יודע, שלומנו מצוין. אנחנו לא כמו אליאת בן ארי שעושים פיצולים, ואנחנו גם לא כמו השמאל שצריכים לפצל את עצמם. לא, לא. הפיצולים של אליאת בן ארי אולי זה מה שנקרא, לשם השמאל מסתכל ובגלל זה הוא מפתח גם את ה... רב וקדש. בדיוק, מקדשים את כל נושא של שלטון החוק, מה שנקרא, בבית המשפט העליון, אבל באמת עכשיו אנחנו רואים עוד ועוד ועוד פיצולים. אני חושב שאיש המחנה הלאומי צריך להתפלל שהמצב הזה יישאר ככה, כי אם יש לך את זליחה עכשיו שהקים מפלגה, ואופר שלח, וחולדאי, ומרץ, והרשימה משותפת, ויש עתיד, כל האירוע הזה הוא שברירי מפלגות, הוא קטסטרופה במונחים פוליטיים לשמאל הישראלי, אבל כנראה שם האגו משחק, ויש עוד כמה ימים עד הגשת הרשימות, וכרגע זה נראה שהוא מפוצל מאי פעם. למרות שלכאורה... נועם, אתה אולי לא מעודכן, אבל גם יונה יהב הקים עכשיו מפלגה. יונה יהב. טוב, בסדר, עוד שחקן בתוך המערכת, וזה בסדר גמור, כל אחד זכותו להקים מפלגה. בחיפה, כשהוא הפסיד את הבחירות, אמרו רק לא יונה, ובגלל זה עינת קלי שזכתה שם, גם אחרי בלגן שכל מה שקרה, ועכשיו יאה, ולמד, אז הוא אומר רק לא ביבי, אני יודע, בדיחה, אתה יודע מה? וכרגע, מה משותף לכולם, את זה כולם יודעים, אתה יודע, זה אף אחד לא מחדש, הרי כל הנאומים של כולם, נאומים הפתיחה, אני מחזיר את ישראל לדמוקרטיה, מחזירים לארץ ישראל, הקלישאות הרגילות, הנבורות, יש בסוף איקס קולות שהתחלקו שם בתוך כל ההוגה הזאת. ובסדר, אם הם באמת האגו שם לא ירד, אז אנחנו הולכים לצפות בקטסטרופה, אני אומר, במונחים של הפוליטיקה של השמאל הישראלי. ובסדר, יכול להיות שהמרוויח הגדול מזה יהיה בנימין נתניהו. על זה נאמר צדיקים, מלאכתם נעשית בידי אחרים. זה גם, כן. כן, תגיד, בשרוול של ראש הממשלה בנימין נתניהו, הקוסם שכל שנייה שולף משהו, זה יש לו שרוול. תראה, אנחנו אתמול שמענו, קודם כל יש נושא החיסונים, ושמענו הבוקר על הקדמה של המשלוח של מודרנה, שזה בהחלט דבר שיכול לשנות דרמטית את, אתה יודע, את כל החששות, אני אומר חששות במרכאות קודם מכופלות, כי בסוף מצבנו פי לא יודע כמה יותר טוב מכל שאר מדינות העולם, אבל אם המיליונים של החיסונים של מודרנה הנחתו פה, זה בהחלט יבסס את היכולת שלנו לקבוע כבר בשלב הזה שמדינת ישראל תהיה ראשונה לחסן את כל האוכלוסייה או את רוב האוכלוסייה ולצאת ראשונה מהקורונה. זה דבר ראשון שראש הממשלה עובד עליו מאוד קשה ומבליט אותו ככה בקמפיין ובסדר גמור, ומה שנקרא, אמנם יער גולן חושב שזה בזכות ברל כצנלסון החיסונים, אבל בסדר. אתה יודע, אני חושב שזה בכלל בזכות משה רבנו יהושע בן נון. אבל גם בזכותם, גם בזכות הקדוש ברוך הוא. הכל הקדוש ברוך הוא. אנחנו שליחים. חד משמעית, אז בנימין נתניהו בהיבט הזה של החיסונים הוא שליח מוצלח של הקדוש ברוך הוא. זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו שומעים דיווחים ביומיים האחרונים על ביקור של מלך מרוקו פה בישראל.
שזה גם דבר דרמטי, לא יודע, מישהו חלם בשנים האחרונות שמלך מרוקו, או אישות מרוקאית ממדינת מרוקו תבוא למדינת ישראל, זה בעקבות השלום שנרקם שם, ויכול להיות גם שיהיה עוד הסכם שלום, שזה דבר דרמטי, אנחנו מדברים על סעודיה, ערב הסעודית, שזה דבר שבכלל משנה פני אזור, זה דבר ענק. אני צריך להזכיר שזה בזכות ממשלת רבין, לא ברל כצנלסון. לפי איך שהעד שלך נשמע ככה בטלפון, גם עוד אנחנו עושים שלום עם העבאמים. עד לשם נתניהו יגיע גם לחלל. הכל ככה עובד. נועם סלע, תודה רבה על הדברים. תודה לכם, בוקר טוב. בוקר טוב. טוב, אנחנו... דרור, אמרת כאן כל הזמן, מכבי תל אביב לא פריירים, הם ככה ישמרו על מרחק העין ממכבי חיפה, ואתה יודע מה? גם תום אברמסון שמצטרף אלינו, בוקר טוב. בוקר טוב, טוב. אני חייב להגיד לשניכם חברים, שאתה יודע, אני מסתכל על, על הכדורגל של מכבי תל אביב, על הכדורגל של מכבי חיפה, לדעתי דרור... אני בקושי שומע אתכם. אז תקשיב טוב, אז רק תקשיב, תנסה. אבל לדעתי דרור, הכדורגל של מכבי תל אביב טוב יותר מהכדורגל של מכבי חיפה, ואם מכבי חיפה לא תתעורר, ועל הקטנות, נכון שגם מכבי תל אביב ניצחה 1-0, אבל על הקטנות... כן, אתה יודע, מכבי תל אביב בהבדל אחד, מכבי תל אביב יצא מאיזשהו סוג של כאוס, מה שהם דוניס, תקשיב, הם ספגו כמויות שערים שהם לא ספגו בעונה שלמה, פתאום אתה רואה עכשיו כבר, ויש סדר, קודם כל יש סדר בקבוצה. אתה רואה קבוצה עם טביעת אצבע של מאמן, אתה רואה סדר של קבוצה, נכון, ניצחו 1-0, בוא לא נשכח, 1-0 מכבי פתח תקווה, קבוצה צמרת, מכבי חיפה בשבת כוששה, 1-0 ככה גם בצליעה מול הפועל חדרה, לא מהראיות הליגה, היום יש למכבי חיפה את הפועל באר שבע, זה מבחן מאוד מאוד גדול למכבי חיפה, כי תזכור שמכבי חיפה בכל זאת מרגישה את מכבי תל אביב נושפת באור פה, זה לא יעזור, אתה יודע, גם פסיכולוגית, אתה רואה את מכבי תל אביב בחיים, מכבי תל אביב, אתה יודע, עכשיו בסוג של גרף של התקדמות, ג'רלדש כנראה על סף סיכום, שזה גם חיזוק, שמה, הוא היה כוח מאוד משמעותי שנה שעברה, מה יהיה בחיפה עם הצילי, שאלה, ושוב, מה יהיה הרכש בעשירים, כן. בינואר מתחיל חלון העברות. אז רגע, לפני שנסיים, תום שומע אותנו עכשיו, הכל בסדר? אז טוב, אז אנחנו נוותר היום, כן. זה לא ישנה את התוצאות, אתה יודע, את הטבלה זה לא ישנה. בהחלט מעניין, אתה יודע, הכדורגל הישראלי בתקופת הקורונה, ותשמע, גם הכדורגל צריך לצאת ככה מהסיפור הזה לאט לאט. אני כבר רואה עוד מעט איך יבדקו, יבואו עם הדרכון הירוק, יבואו ל... ירוק, זה, אתה יודע, מכבי חיפה. יבואו לאצטדיון, בכניסה, יש לי אישור להיכנס לספורט. צריך לזכור גם ולעשות קצת הנחות לקבוצות, הן משחקות ללא קהל, זה מוריד משמעותית היכולת. תחשוב את מכבי חיפה מול הפועל חדרה עם 30,000 בסמי עופר, או מכבי תל אביב בבלומפילד עם 30,000, זה אחרת, זה אנרגיות אחרות. אין ספק שזה החוסר הקהל פוגע בקבוצות, גם כלכלית, גם מבחינה איכותית, אבל תשמע, טוב שיש לנו את זה לפחות, אתה יודע, גם קצב במשחקים נהנו כמו באנגליה, אתה רואה, כל 3-4 ימים משחק, זה כיף, מתי שאתה לא פותח את הטלוויזיה משחק? ונתגבר גם על זה. אז עכשיו תגיד לי רגע לפני הסיום שלנו, יש לך אינדיקציה מי תהיה אלופה? לא, אין לי אינדיקציה. אמרתי לך, אז בסוף זה ראש בראש מכבי תל אביב נגד מכבי חיפה. לא, אינדיקציה יכולה, אינדיקציה זה לך כל רמז. זה כיוון. זה לא ראייה, אתה יודע, אתה לא פרקליטות. זהו, אני לא פרקליטות, אני לא חדרור, מה? אם הייתי בפרקליטות, הייתה לי אינדיקציה, אבל בהחלט יהיה קרב ראש בראש. מאוד מאוד משמעותי מה היה בחלון העברות, שמה מכבי תל אביב הביאו את זהבי, זה משמעותי, חיפה הביאו את הצילי, זה משמעותי. בוא נמתין. תראה, בזמן שחיפה ומכבי תל אביב ככה מסתכלות מה יביאו ואיך ינואר הזה ייראה ומה הולך הלאה, בית"ר ירושלים אתה עוד לא יודע מה קורה שם בכלל. בית"ר ירושלים יכול להיות, תשמע, יכול להיות, אני שומע בימים האחרונים שאותו שייח הוא לא מוכר לשלטונות וזה אזור מאוד מאוד קטן. אבל אנחנו התרענו על זה כל הזמן, אנחנו דיברנו על הדברים. יפה, אז יכול להיות שבית"ר ירושלים מפלות, תשמע, בית"ר ירושלים בסכנת ירידה, הם צריכים להתחיל להתעורר על עצמם. עם השייח, בלי השייח, הם חייבים להתחזק, אבל אני מקווה בשבילם שלא תהיה פרסה, כי כבר בית"ר כבר חוו פרסות כאלה. חבו, חבו, זהו, גם אנחנו חווינו, אחלה שעתיים. תודה, דרור, שהיית איתי כאן. לבוא אז. אתה תהיה כאן מדי שלישי, מדי מה שבא לנו ולך, ומסתדר לנו ולעם ישראל היקר שצופה בנו. תודה לכל מי שצפה בנו, אחרינו, מבזק, המשך צפייה מענה, ויום נפלא, רק נפלא ובשורות טובות ובריאות, ישראל. אמן.